מה הנושא? לא, הנושא, אין לי נושא כל כך ספציפי, אני מדברים שאני חווה ביום יום. אז אם יש נושא ספציפי, מה אתה חווה ביום יום? ביום יום. לא, אתה קודם רצית לשאול כמה שאלות ספציפיות, לא? רציתי לשאול על ההיפוך. מה הכי חשוב לך לדעת? אתה כבר פה, מה אתה רוצה לדעת? אני רוצה לדעת למה אתה הולך בטוח בעצמך. אוקיי, קודם כל אתה מניח שאני בטוח בעצמי. אוקיי, אתה רוצה תשובה לזה עכשיו או עוד שאלה? אז זה כמה דברים באחד. אני אסביר לך למה אני שואל את זה שנייה. כן, למה אתה שואל את זה? אני בן אדם שנמצא בחיפוש, אוטוטו בן 30. הייתי בעוד הרבה פעמים, בודהיזם, ויפאסנה, יוגה, הכל. תודה. וממשיך לחפש. ושמח לשמוע על הרבה דברים. ולמדתי באוניברסיטה, אתה יודע. טוב, זה סיפור, נו. שורה תחתונה, אני נתקל בך. כן. ואני רואה בן אדם שמבטיח הבטחות אליעד שווה 100% הצלחה, לא יודע מה כתוב באתר. מה שאתה רוצה, תוסיף עוד. כן. בטוח באמת שלו, בדרך שלו. יש הרבה אנשים בטוחים, אבל לצליחה יש משהו... אבל לא ככה, זה כבר משהו על גבול החולני, הרבה מעבר אפילו. כאילו הם אומרים מה זה חולני, אתה רואה שם, זה החולני. בן אדם שלא רואה שום דבר בעיניים, כאילו... שזה הכל, כאילו... נכון. כאילו אין באמצע, זה כאילו אין, אתה יודע, אבל לא. או ככה או ככה, זהו. שחור או לבן. בדיוק, חי אומרת. לא חי באמת ביחד, אבל לא בטוח, לא יודע, לא סגור, אין את הדברים האלה. וכשאתה נכנס לעומק של הדברים, שוב, אני לא נכנסתי שום עומק, אני לא פה כמו אנשים שמשנה שאתה... זה תמיד באופן יחסי, נו. אז כן, זה כאילו, אתה משדר המון המון מוחלטות. נכון. מצד שני, אתה מוכר אמורפיות מאוד מאוד גדולה. אוקיי. זה לא זה ולא זה. זה גם זה וגם זה וגם זה. זאת אומרת, שזה מביא לעומק מאוד גדול ולשלוות נפש מאוד עמוקה. באמת, כי בסוף, וואלה, שום דבר אופן משנה, אתה יודע. אני אמרתי את זה? לא, אני אומר, אני מדבר על החוויה שלי. אוקיי. ממה שאני קולט. שזה אחלה, אני אומר, זה אחלה, כאילו... אני אומר שזה לא אחלה. בסדר, אני אומר, חוויה שלי. לא, אבל חוויה שלך ממה? לא משנה, לא, עכשיו אנחנו מנסים לנתח את זה, אז הוא מתקדם, הוא מתקדם. יכול להיות שאני טועה ב-100%, כן? כן, כל משפט... יליגה, והאיכוך שמה שאני אומר זה שאני טועה ב-100%. כל משפט שהוא אומר אפשר להפוך את זה, אבל בוא ניתן לו לרוץ... נכון, אבל בוא, תן לי לעוף על עצמי שנייה. תן לו לרוץ עם הטקסט. ואז בעצם אני שואל, כאילו, מה, האם אני צריך to follow you or not to follow you? אוקיי, זה שאלה אחרת, זה שאלה אחרת. לפרק את הספר מטוסיק לטוסיק, אתה יודע, מצד לצד, או להגיד, בסדר, עוד אחד, שמע, הייתי כבר, פגשתי הרבה גורים בהודו, פגשתי הרבה גורים, אדמו"רים, פגשתי הרבה דברים. עוד אחד שבסופו של דבר אומר פחות או יותר, זאת אומרת, דברים כמו כולם, שתצא מהדואליות ורגע לאחדות ו... שאתה חושב שומע את אותו דבר. כן, בסדר. יכול להיות שאני חושב... לא, זה שונה. אבל... כן. אוקיי. אני אפשר להגיד משהו? כן. רגע, לא, אבל שסיים. שנייה, אני אסיים ש... זו, זה מה שאני מנסה בעצם להבין איזה טיפה יותר... אוקיי. אוקיי, נדבר. להבין יותר, זאת אומרת, יותר להבין, זאת אומרת... אני אסביר לך את זה, כאילו קצת אני מרגיש פה... אוקיי, מה אתה רצית להגיד? אני רציתי להגיד קודם כל שבאיזשהו שלב צריך לבחור על זה שזה משהו, כאילו... אולי לא נכון, הנה מה אתה מטפל בין? לא, עדיין קצת... אולי לא צריך לבחור אף פעם. אפשר לבחור שום דבר. בסדר, אתה אומר באיזה שלב צריך לבחור. לא, אבל במובן שהוא עדיין מחפש, אם הוא לא מחפש, סבבה. אני חושב שגם בחיפוש הוא לא צריך לבחור אף פעם. הוא יכול את כל הכל ליהנות מכולם בו זמנית. גם יכול להיות. בסדר, אתה אומר, אני לא אומר שלא, אבל במקום הזה של אוקיי, אתה יכול לראות את כולם, אבל... טוב, בוא נתקדם. אתה נתת סוג של נאום, נכון? שיר. יפה. שיר? אוקיי. עכשיו... בסדר. עכשיו יהיה שיר. טוב, לא משנה, הבנתי. בוא נתקדם. תקשיב, אתה נתת סוג של נאום. עכשיו אני ניתחתי את הנאום. אתה אמרת משהו, סיפור, שהמסקנה הסופית שלו זה ספק. שלך. זה המסקנה הסופית. ספק חלקי, בסדר? ספק בך. עכשיו בוא ננתח, בסדר, ספק, מה אתה עושה ביחס כלפיי?
עכשיו, אתה שאלת שאלה ראשונה. אתה חושב, אני משדר לך שאני בטוח בעצמי, ואתה מנסה להבין מה פשר העניין. כן. זה שאלה א' בפני עצמה. נכון. עכשיו, בלי קשר לזה, יש לך גם שאלה אחרת. האם, איך אמרת, to follow you או לא, האם להתמסר למה שאני מלמד או לא, אוקיי? ופה עכשיו יש שתי אפשר. עכשיו, זה השאלה הזאת, היא נכונה, גם בלי קשר לי אם אני בטוח בעצמי או לא. השאלה הזה, עכשיו השאלה, מה שאני מנסה לומר לך, האם ללכת אחריי או לא, זה לא בהכרח תלוי באם אני משדר שאני בטוח בעצמי או לא. אתה יכול להגיד שזה שאני אומר שאני בטוח בעצמי, זה עורר אצלך ספק, נגיד, אבל השאלה כשעצמה, איך לדעת האם ללכת אחרי מישהו או לא, היא לא קשורה בהכרח לזה שהוא משדר שהוא בטוח בעצמו או לא. עכשיו, יש לנו שתי אפשרויות. מה שתי אפשרויות? שגם אותם אתה הצמת, אני רק מחדד אותם. אפשרות אחת, שאני כמו כולם, ואז גם יש שאלה האם ללכת אחרי או לא. אפשרות שנייה, שאני לא כמו כולם, וגם אני שאלה אם ללכת אחרי או לא. תבין, עכשיו, מה שאני בעצם מנסה לומר, שהשאלה למה אני בטוח בעצמי, אותה בעצם תשאיר בצד עכשיו. אוקיי, בוא נלך באופן כללי, איך תדע אם ללכת אחרי או לא. אוקיי, אז מה אתה חושב שאני הולך לענות לך? עכשיו רגע, עכשיו תזכור שהכל זה לפי מה שאתה תופס אותי. זאת אומרת, שאתה אומר אם אני כמו כולם, לא כמו כולם, זה הכל לפי מה שאתה תופס. יכול להיות שאני לא כמו כולם, יכול להיות שאני אומר משהו, שרק ברצף יכול להיות שאני אומר משהו, בדיוק את אותו מילים שמישהו אחר, אותו מילים בדיוק, אבל אמרתי אותם בסדר אחר, יכול להיות שאמרתי את אותו נאום, 100 מילים, אבל באמצע את המילה 97 ו-98 אמרתי בסדר אחר, שזה משנה את המשמעות של המשפט, אבל אתה לא רואה את זה, כי אתה רואה את זה אותו 100 מילים. לא קלטת שהחליפו את השתי מילים באמצע, וזה הורידו יוד. בסדר? זה היה בלשון עבר וזה בלשון הווה. יכול להיות זה כמעט אותו דבר. אתה מבין? יפה. עכשיו, השאלה הכללית... זה כמו אנשי מקצוע, לדוגמה, מוזיקאים. נכון, שהם אפילו תו אחד מזוהים, זה לא הכל. אני אומר, בוא'נה, איזה זמר, זמר, איזה זמר, כזה תפות, יש דיוקים של אנשים שמיומנים. נכון. עכשיו, בוא נשאל שאלה כללית. איך אתה יכול לדעת האם כדאי לך לקרוא את הספר הזה או לא? מה אתה חושב שאני אענה לך? את האמת אני הולך לענות לך. מה האמת? שזה לא משנה. לא. שכדאי. זה דומה לזה. לא, גם לא, זה לא. השאלה היא איך אתה יכול לדעת. תשובה אתה לא יכול לדעת. אין שום דרך בעולם שאני יכול להוכיח לך להיות בטוח שאני יכול לעזור לך. אלא אם כן אני כבר אעזור לך, ואז תסתכל במבט אחורה, ותגיד הוא עזר לי, וגם אז לא תהיה בטוח שאף אחד אחר לא יכול לעזור לך. זאת אומרת, אני צריך להוכיח, אני צריך לעזור לך, ולהוכיח לך שאף אחד אחר לא יכול לעזור לך, ואז תהיה בטוח שרק אני יכול לעזור לך. זאת אומרת, רק אם תלך לכולם, אף אחד לא יכול לעזור לך, ותבוא אליי, ואני אעזור לך, אז בסוף התהליך תוכל להגיד, עכשיו אני יודע שהייתי צריך ללכת אליך. בהנחה שאתה רוצה את העזרה, אבל נגיד לי לא רוצה את העזרה. זה קצת מזכיר לי לבחור בחורה, לבדוק את כל הבחורות בעולם, לראות שאף אחד לא מתאימה לי כדי... לא, אתה יכול להגיד, זה עונה לי לצרכים שלי, לא דווקא. אתה יכול להגיד, זה עונה לי מה הצרכים שלי, זה לא מספק אותי. אוקיי. אבל איך אתה יכול להגיד, צריך ללכת אחריי או לא? אין דרך מוחלטת, כי אתה עוד לא הגעת לסוף הדרך. אולי בסוף יש איזה מוקש, אולי בסוף זה... לך תדע. אפשר, אני יכול למצוא לך מלא תיאוריות, למה שאני מסביר זה גרוע יותר מכולם. יכול להיות שזה רק נראה דומה, אני... אבל זה בדיוק ההבדל, שאתה מסוגל להסביר למה הדברים שלך גורים ביחס לתודה, ואתה יכול להסביר... זה עצמו... זה אומר שזה לא... לא, לא, תקשיב, אתה תתרכז. הוא שאל שאלה מאוד ספציפית, איך הוא יכול לדעת האם כדאי לו להתמיד במה שאני מסביר, כן או לא. אני חושב שזה מה שאתה אומר, זה עצמו משקר. תשובה. זה שאתה מסוגל להגיד על הדבר הזה. לא נכון, אולי זה הכי לא משכנע. אומרים, הבן אדם כל כך לא בטוח בעצמו, שהוא מפחד להגיד שהוא טוב, כי הוא יודע שגלו שהוא רע. אולי מה ההיפוך? בדיוק הפוך. כן. בדיוק, אבל אני אומר, לא, אבל אני מסביר את ההיפוך. זה שאני אומר את זה, זה מחליש אותו. אומר, הנה, אפילו שאלת אותו ישירות ואמר שהוא שאל אותו. לא, אותי זה דווקא חיזק. בסדר, נכון, אבל יש שני צדדים. נכון. תסתכל, בוא נפשט לך את זה. כדי לדעת אם משהו טוב או לא, אתה צריך לדעת מה זה טוב, מה זה רע, ואתה אומר, ביחס לטוב הזה, זה טוב, זה רע. זאת אומרת, אם היית יודע לאיפה מגיעים בסוף, אז היית יכול להגיד, האם זה מוביל אותי לסוף, לא מוביל אותי לסוף, אתה מבין? אבל אתה לא יודע בכלל איפה מגיעים בסוף. אתה
אתה יודע מה אתה רוצה ב-100%, אתה יודע מה, אולי מה שאתה בטוח שאתה רוצה, בסוף אם תלך עוד 10 שנות מחקר, תגלה שאתה רוצה הפוך. מה אתה יודע? אתה מבין? לכן אין דרך מוחלטת לדעת. עכשיו השאלה היא, זה מה עושים כשאין דרך מוחלטת לדעת? אתה הבנת? קודם כל, מה הבנת עד עכשיו? היה נגיד מישהו אחר שהוא קצת ליצן. אז אמרו לו, איך אפשר לדעת, נגיד? אז הוא אמר, תראה, אם רוב המורים הרוחניים אומרים משהו אחד, ומישהו אחד אומר משהו אחר, אז כנראה סטטיסטית שהוא טועה, נניח. ועל זה ילדים מפגרים, כי רוב האנשים בכלל בעולם חושבים שהמורים הרוחניים הם מקשקשים. כי אם אתה תלך אחרי הרוב, רוב העולם זה בכלל פרות, זה לא בני אדם. אתה מבין? אז זה תהיה פרה. כאילו מה, זה טיעון, זה לא רציני. מה ההיפוך? יש גם היפוך. בסדר, אבל לא נגיד עכשיו את ההיפוך. זה לא חרוב. לא, מה ההיפוך? ההיפוך הוא, אין בעיה, אתה רוצה ללכת על מה שהרוב אומרים, סבבה, תקצין, לך על מה שכולם אומרים, תחפש מה כולם מסכימים ואחריו תלך. עד הסוף. עד הסוף. אין בעיה, אם אתה הולך אחרי הרוב, כשזה אינדיקציה, אז תעשה במוחלט. תגיד, אני רוצה לראות על מה כולם מסכימים, ואחרי זה ללכת. ואז אתה יודע על מה כולם מסכימים, על מה האבן, ואני ואתה וזה מסכימים. לאו דווקא, שים לב שכבר הקצנתי את זה עוד יותר, מה כולם מסכימים, לא רק מה כל בני האדם מסכימים, מה כולם מסכימים. מה האבן מסכימה איתה, נקצין יותר מזה, לא רק מה האבן מסכימה איתה, מה הפיל שלא נמצא בו מסכים איתה. תבין, נפתי עוד יותר. אז מה כולם מסכימים? אין כזה. אז תלך אחרי אין כזה. מה זה אומר? שאלה אחרת, אבל עיקרון רק. זה כיוון. טוב, בוא נתקדם. מה הבנת, תסביר? מה שאלת ומה עניתי? אני שאלתי למה לי ללכת, זאת אומרת, איך אני יכול לדעת שכדאי ללכת לקבוע מה שאתה אומר ולחקור את זה את הרעומת? למה שאין דרך מוחלטת לדעת. עכשיו אני אתן לך כיווני מחשבה. למה אין דרך מוחלטת לדעת? אולי יש. תחשוב בהיגיון, למה אין דרך מוחלטת? כי אתה לא יודע מה נקודת הייחוס. כי אתה לא יודע משהו בסוף הדרך. איך אתה יודע משהו בסוף הדרך? איפה אתה יכול לדעת? אתה מבין? אוקיי. זה כמו שיש לך. הפתרון שם את זה. אולי אין לי פתרון. אולי אין פתרון, ולכן נדפקת. יכול להיות, בסדר? תראה, יש עוד הסבר, עוד אופציה, איך תדע אחרי איזה מורה רוחני לקחת? פשוט תבדוק מה הלב שלך מתחבר. עכשיו, למה זה לא תשובה מספיק טובה? כי אם אתה הולך אחרי הלב שלך והוא יסביר לך אחרי איזה מורה רוחני ללכת, זאת אומרת שמי המורה הרוחני האמיתי שלך? הלב שלך. אז למה אתה בכלל צריך את המורה הרוחני? לך אחרי הלב שלך ושואל אחרי אותך. כל הרעיון של החיפוש הרוחני זה הטלת ספק באינסטינקטים שלך. כי אתה אומר, האינסטינקטים שלי עד היום 30 שנה הובילו אותי לפה, עכשיו אולי צריך לעשות הפוך. כמו בסיפור המפורסם בסיינפלד, נכון? מכירים את הסיפור על ג'ורג'? על ג'ורג', שהוא גילה שכל החיים שלו זה כישלון. אז הוא אומר, אני תוכנתתי להיכשל. ולכן כל פעם שיש לי אינסטינקט, אני אעשה את ההיפוך. ואז הוא הצליח. כן, ואז הוא הצליח. כאילו היה לו אינסטינקט, כאילו הוא קרא משהו, ואז הוא ראה אינסטינקטיבית שהוא לא רוצה, אמר, טוב, אני אעשה את זה. כאילו בדיוק הפוך, והוא הצליח. עכשיו יש פסוק שאומר, דרכי איש ישר בעיניו או משהו כזה, והחליטה דרכי מוות. זאת אומרת, או במילים אחרות, הדרך לגיהנום צופה בכוונות טובות. זאת אומרת, יכול להיות שיש לך כוונות מאוד טובות, אבל אתה בדרך לגיהנום. זאת אומרת, אם אתה הולך אחרי הלב שלך, זה לא תעודת ביטוח לשום דבר. אוקיי, יפה. עכשיו השאלה היא זה מה עושים. עכשיו בוא נחשוב בהיגיון. ברמה הלוגית, אם יש לך הרבה דרכים ואתה לא יודע באיזה דרך ללכת, פשוט תלך בכולם. זה גם אופציה. זה מה שאני עושה היום. זה דורש יותר משאבים, אבל אתה יכול ללכת בכולם. עכשיו בוא נתן לך עוד כיוון מחשבה. ככל שתדע יותר טוב מה אתה רוצה להשיג, כך יהיה לך יותר הערכה מי נראה לך שאולי מוביל אותך לשם. אם אתה לא יודע מה אתה רוצה להשיג, באיזה דרך ללכת, אני לא יודע אפילו מה אני מחפש בדיוק, אבל אם יהיה לך בדיוק מה אתה רוצה לחפש, אז יהיה לך יותר קל להחליט. עכשיו, בוא ניקח את כל מה שאמרתי, ונעשה עכשיו את ההיפוך שלו. מה אמרתי עד עכשיו? עד עכשיו בעצם הטלתי ספק במה שאני אומר, נכון? כאילו, הטלתי ספק בדרך שלי, לא שכנעתי אותך ללכת רק אחריי. עכשיו אני אעשה את ההיפוך, עכשיו אני אשכנע אותך ללכת אחריי. בסדר, אני אעשה את ההיפוך. כמובן שאפשר לעשות את זה גם על אמצע, אבל אני אקצין עכשיו. בעיקרון זה עובד ככה, אוקיי?
כדי שתהיה בטוח ששווה לך לקרוא את הספר הזה, אוקיי? אחד הפרק הראשון, אני חושב, בספר הזה, מסביר, מה הפרק הראשון הוא מסביר בספר? איך לקרוא? לא, לא, זה אחרי. הוא מסביר שכשאתה קורא ספר, אתה בכלל צריך לבדוק מה הספר נותן לך. מה אתה רוצה בסוף להשיג? בוא אני אסביר לך משהו. אני, ביחס לכל השיטות האחרות שיש בעולם, מה יש בי? עכשיו, כשאני אומר אני, זה לא דווקא אני, האוזן הזאת, כאילו זה לא אני, בסדר? כשאני אומר אני, בהקשר הזה אני אפילו לא מתכוון לתודעה שלי, זה לא אני. כשאני אומר אני, אופה, כשאני אומר את המילה אני, באופן כללי, אני מתכוון, נגיד שאני מתכוון לתודעה שלי, תלוי בהקשר. אבל כשאני מדבר עכשיו על אני אומר שנגיד, או ללכת אחרי, אני לא מדבר אפילו על התודעה שלי. אני מדבר על השכל שאני מבטא. בסדר? או במילים אחרות, אם תמצא מישהו אחר שאומר את אותו דבר, לך אחריו, אני אישית אומר לך, היה ספר קוראו לו רבי נחמן, ממליץ לך בחום, תתמסר לספר שלו, תתמסר לספר שלי, זה אותו דבר. אם תתמסר. אם לא תתמסר, עדיף את הספר שלי, כי יש, אתה פחות צריך להתאמץ. בסדר? אבל בכל מקרה אתה בסוף צריך להתמסר. לא, זה לא משנה, אם הוא יתאמץ, אז הוא יבין. זה לא משנה. עד רבה, אתה בסוף צריך להבין את כל הלבושים. לא משנה. תסתכל. בוא אני רוצה להסביר משהו. בוא אני רוצה להסביר משהו. בסיפור, יש באתר הרצאה על שיבת הקבצנים של רבי נחמן. אוקיי? ומומלץ לשמוע. עכשיו, שם יש מוטיב מסוים שהקבצן, שהוא כאילו המורה הרוחני, היה עם חבורת מחפשים, או יועצים למיניהם, או מורים למיניהם, שהם כולם רצו להגיע לאיזה מקום, הוא היה איתם, והם לא ידעו שהוא המורה, אוקיי? ומתי הם גילו שהוא המורה? כשהם ראו שהם לא יכולים להגיע. זאת אומרת, היה קטע, נגיד, עם העץ, שהם חשבו, שהם רוצים להגיע לעץ, שמתחתיו כל החיות נמצאות בשלום, וכל הציפורים בשלום, וזה וזה וזה. הם חשבו את זה, אז הם לא ידעו לאיזה דרך ללכת, ואז הוא אמר להם, קודם כל תבדקו מה זה העץ הזה, איפה הוא נמצא, מה זה פה, מה זה שם, מי יכול בכלל להגיע אליו, ואז תתחילו ללכת. ואז הם עשו את כל ההכנות, וזה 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 וזה, ואז הם התחילו ללכת לכיוון של העץ, ואיך שהם התקרבו לעץ, רק כשהם עמדו ליד העץ, רק אז הם ראו שהעץ בכלל נמצא בשמיים. ואז, שם זה יותר הקצנה, זה לא בשמיים, שהעץ נמצא בשום מקום. ואז, הם הבינו שהם לא יכולים להגיע. אז אמרו, טוב, אז מה עושים עכשיו? אז אמרו, או, עכשיו אני, אין לי בעיה, אני נמצא למעלה, אני אצא אתכם לשם. מה זאת אומרת? זאת אומרת שעד שלא ראית בדיוק לאיפה אתה רוצה להגיע, אתה עוד לא מבין מה זה הקשקשת הזאת שאני, אתה עוד לא שם לב לדקויות, מה ההבדל. תבין, נגיד בראש שלך, נגיד תפיסת האחדות, נגיד כשאתה מדמיין את האחדות, אתה שפוי. בעיקרון. ועוד אבל הנה שולחן, הנה כיסא, הנה אחדות, לדוגמה. ואז אני גם אומר אחדות, אתה אומר, אליעד אמר אחדות, הוא אמר אחדות, אין לשמוע אותו דבר. אבל אם באמת היית מבין על איזה אחדות אני מדבר, אני מדבר על משהו אחר, אני מדבר על משהו שאם אתה היית באמת מתבונן רק בו, לא היית יכול תוך כדי זה לדעת שאתה קיים. כאילו זה לא עוד משהו. זה נראה אותו דבר. אבל זה משהו אחר. אחר לגמרי לגמרי. איך תראה את זה? עכשיו, מה שאני טוען, שאם תתקרב למה שאתה רוצה להגיע ותקבל אותו, אז אתה תראה, אז אתה תבין את החסרונות של זה, ואז אתה תבין מה אתה רוצה. תבין, כאילו, אתה יש לך בראש איזו פנטזיה רוחנית כמחפש. אם אני זה, זה, ואז אני אגיע להערה. אוקיי, תגיע, תתקדם, רוץ כמה שיותר מהר, תכריח את עצמך להגיע, תחפש להגיע לזה במוחלטות, ואז אתה תבין שאתה לא יכול, ואז תתקשר. תבין, עכשיו אתה יכול להתקשר גם קודם, כי ככה תגיע יותר מהר למה שאתה צריך להגיע אחר כך. ודרך אגב, אם אתה פה, זה גם יותר מהר אתה מגיע למה שאתה רוצה להגיע. כי התהליכים שפה, הקו חשיבה, זה מפתח לך את היכולות להגיע לכל מטרה יותר מהר. זאת אומרת, זה לא שאם אתה פה, זה כאילו גורם לך להגיע יותר לאט למקומות אחרים. אם אתה לומד את הקו חשיבה הזה, אתה יכול יותר מהר להגיע לכל מקום. הבונוס הוא שאתה גם תגיע יותר מהר לאיפה שאתה רוצה, לאיפה שאתה באמת צריך להגיע בסוף. עכשיו אני רוצה להסביר מעצמי משהו, אוקיי? אני בעיקרון סיפרתי את זה כבר הרבה פעמים. אני קראתי את הספר של רבי נחמן, אמרתי, יש הרבה רבנים, יש גם רבי נחמן. הבנתי את הסיפור. וקראתי בבודהיזם, בסיפורים, בכל מה שקם בקטלוג למדתי.
וכשאני לומד, אני באמת לומד. כאילו זה לא בכאילו. זה נכנס לדבר 100% מהזמן. כאילו, אני בן שח לרציניים. מעבר לרציניים. אוקיי, עושה או הכל או כלום, עד הסוף. עכשיו, מה שקרה, זה שאני כאילו מצאתי, עכשיו, דרך אגב, אחד היתרונות שלי, שאני בעצם למדתי, שזה גם חיסרון מבשם, שאני למדתי בודהיזם, נגיד, אני למדתי אותו עם השכל של רבי נחמן. זאת אומרת, היה לי כבר מראש את הדרכים לבדוק אם זה באמת טוב או לא מספיק טוב. מה לדוגמה, איזה דרך? נגיד, נגיד רבי נחמן הכניס לי מחשבה כזאת בראש, שאמר לי, שלמות שאין שלמות אחריה. לדוגמה, אז כל דבר שהייתי לומד, אני אומר, רגע, זה מביא לי את השלמות שאין שלמות אחריה? יש מה אומרים לך, זה שלמות, אבל אפשר שלמות קצת יותר גדולה. לא, לא, אני אומר, תראה, זה שלמות שאין שלמות אחריה, זה המוחלטות. הדרך לבדוק את הדברים בצורה אבסולוטית, קיבלתי אותה בלימוד של רבי נחמן. אוקיי, עכשיו. ואז למדתי מלא דרכים, מלא שיטות, ושום שיטה לא סיפקה אותי. למה? כי היא לא הצליחה לספק לי את האבסולוטי. עכשיו, בוא נדע, עכשיו, ואז, רק אחרי שעברתי את הדרכים, את כל הסיפור, את כל העניינים, רק אז הבנתי שאני בעצם רוצה את הדבר האחד שאי אפשר לקבל אותו. תכף אני אסביר את זה, אוקיי? אבל אז אני בעצם קלטתי שמה שאני באמת רוצה, אני לא יכול להשיג אותו. כאילו, מלא דברים רציתי והשגתי, ואחרי שהשגתי, אמרתי, טוב, עכשיו הבנתי מה אני רוצה. עכשיו אני רוצה את זה. אז כאילו אמרו, כמו שאלוהים אמר למשה, אתה רואה, הנה ארץ ישראל, לא תיכנס. תעמוד, תתפלל 500 תפילות, אבל לא תיכנס, לא נכניס אותך. אתה רואה, בדיוק מה שאתה רוצה, בדיוק את זה, זה אתה לא יכול לקבל. ניתן לך הכל, חיקויים, כאילו, כמעט, 99.999, אבל לא 100%. את ה-100% לא ניתן לך. תבין? וזה, ואני אמרתי, אני רוצה את ה-100%. לא רוצה את 99, רוצה רק את ה-100%. זה קטע רציני. ואז רק הבנתי מה רבי נחמן רצה בכלל. אז הבנתי, וואלה, עכשיו הבנתי על מה רבי נחמן דיבר, כי הוא דיבר על ה-100% הזה. לא הבנתי איך, עדיין, לא הבנתי מה, איך אני יכול לקבל את זה, כאילו הייתי כל כך בטוח שאני לא יכול לקבל את זה, שלמדתי איך אני כן אקבל את זה, אבל הבנתי שרבי נחמן דיבר בדיוק על זה, כי זה הכל כאילו לבושים ולבושים ולבושים ולבושים, אמרתי, עכשיו הבנתי מה הוא רצה. הבנתי שהוא רצה לתת לי את הדבר. עכשיו, מה הדבר? מה הדבר? עכשיו בוא ניכנס יותר פנים. ואז הבנתי בדיוק מה אני רוצה, הבנתי למה כולם לא שווים גרוש חוץ מרבי נחמן, ואני הכרתי מלא דרכים, מלא שיטות, אוקיי? ושאני אחזור עוד פעם, שכשאני עושה משהו, אני באמת עושה אותו. כאילו, אני עובר על כל הספרים, מהעמוד הראשון עד העמוד האחרון, את כל, הכל, בודק, מנסה הכל. לא היית יותר מורה. לא, אין לי מושג מה בלבל עכשיו, אבל זה לא משנה. ואז הבנתי מה הוא בעצם רצה, ואז הערכתי אותו, ואז אמרתי, טוב, בוא ניתן איזה צ'אנס בעצם, כי ידעתי שלא באמת ניסיתי עד לסוף את מה שהוא הציע, אז ניסיתי ואז קיבלתי את מה שהוא הציע. עכשיו, כלפי מה הדברים אמורים? עכשיו בוא נסביר כלפי מה הדברים אמורים. כל השיטות הרוחניות בעולם מובילות אותך למקום מוגדר. עכשיו, אני מאוד שמח בשבילם שהם אומרים שהם מובילים אותך למקום לא מוגדר. כאילו, למה אני אומר מקום מוגדר? הנה, בספר כתוב מקום שהיש ואין עם אחד. אני מכיר את הסיפורים, נכון? בספרים כתוב שזה מקום לא מוגדר. נכון? יש אנשים שכשאתה אומר לו דבר שהוא לא מבין אותו, אומר לך זה מעל השכל. זה לא מעל השכל, זה רק אתה לא מבין אותו. אוקיי? עכשיו, מה אני מנסה לומר? אם אתה תתבונן בדברים עם מספיק שכל או עם מספיק רגש, דהיינו ברמה החווייתית, אתה תראה שכל החוויות שכולם מוכרים לך בקטלוג, לך לכל השיטת הרוחן, יוצאים את כולם מהיהדות, בודהיזם, לא יודע מה שאתה רוצה, שים את כל הכולם שים בשולחן, אפילו שים אותי באותו שולחן, כאילו תבוא במקום ניטרלי, אתה תראה שלא משנה מה יש לך בסוף, אתה בסוף במקום מוגדר כלשהו. או במילים אחרות, אתה לא בהיפוך של המקום שלה וגעת בו זמנית. עכשיו, זה נכון שיש כאלה שקוראים לזה בלתי מוגדר, חופש, אין, רקנות, אלוהים, מה שאתה רוצה, בסדר? אבל
אם אתה מספיק כנה עם עצמך, אתה יודע שזה לא באמת דבר והיפוכו באותו רגע, באותו זמן, באותו מקום. אתה קורא לזה כך. למה לא? חכה, עוד לא דיברנו. הנה, עכשיו פוסל גם את עצמי. אני כאילו מכניס את עצמי לקטלוג, אני בעצם עכשיו פוסל את איך שהוא תופס אותי, ואז אני אסביר לו למה אני באמת מתכוון. אוקיי? הוא תופס אותי כמו כולם, אני אסביר לו למה גם מה שאני אומר, למה גם זה לא נכון, ואז אני אסביר לו מה אני באמת אומר ולמה זה כן נכון. אני לא מסכים מה שאתה אומר, אפילו מאמין לי. אתה לא מסכים, אתה לא מסכים, באמת? באמת לא מסכים לזה? לא, תגיד, לא מבין. לא. אני מבין חלקית. לא, אני אגיד לך מה אני לא מסכים. מה שאני שומע, כן, מה שלא נכון. ומה אתה לא מסכים? מה אמרתי שאתה לא מסכים? כי אתה טוען שהרוב מורים ואומרים את הדברים האלה. קודם כל... מי שאומר, לא, אני אומר, גם תגיד שהוא אומר. קודם כל, לא שמענו את כל המורים. ויש מורים כאלה. אתה לא שמעת? לא. לא שמענו את כל המורים? כן. שמעתי. שמעתי. ואם לא שמעתי, אז בסוף יש שתי אפשרויות. אני הסברתי את זה אלף פעמים. או שהוא אמר את מה שאני אומר, אז הוא צודק. הם אומרים את מה שאתה אומר. לא, אז אני מסביר לך שאני, מה שאני שמעתי, הוא לא אמר את מה שאני אומר. עכשיו אתה פשוט חרש, אתה לא שמע מה אני אומר, לכן אתה אומר גם הוא אומר את זה. יכול להיות. אז הנה אני מסביר. תקשיב עוד פעם, בשבילך, אולי תבין אחת ולתמיד מה אני רוצה להגיד. אולי. בסדר, אז תקשיב. תקשיב מה אני מנסה להסביר. אסביר עוד פעם. זה, אתה תקוע, אתה תקוע בעין. אתה לא מבין שיש בעין הם אחד. לא נכון. באמת? באמת. לא, אני לא מדבר, אני מדבר לפחות ברמה תיאורטית. לא בתיאורטית, ברמה מעשית. ברמה מעשית, אם הייתי זה, הייתי אומר לך, בוא נחלק אתכם פה אובמיה, ואני אלך לעשות סיבוב בזה. זה לא. מדברים על האחד, על האחדות, על כל הקטע הזה שזה. תקשיב, אני יש לי תיאוריה, אתה מוכן להמשיך, אתה מוכן לתת לי להמשיך אותה? אוקיי. בוא נמשיך את התיאוריה שלי, יש לי תיאוריה, אני בונה עכשיו תיאוריה חדשה. תקשיב, אני מסביר עוד פעם. כל... תקשיב, אני רוצה להסביר לך משהו. יש עוד הרבה שיטות שיגידו לך, שהם נותנים לך חוויה בלתי מוגדרת שכוללת בתוכה דבר והיפוכו. אוקיי, יגידו לך, אין בעיה, מה אלי הדבר? צריך דבר והיפוכו? נכון, אנחנו נותן לך דבר והיפוכו. עכשיו, אם אתה אבל פיקח, אם אין לך שכל, בוא נלך אליהן, אם אין לך שכל, לא מה? נכון, וואלה, כל הכבוד, הבנתי שצריך דבר והיפוכו, כי אם זה לא גם הדבר וגם היפוכו, יש בזה חיסרון. אוקיי, אבל למרות שתבין שגם איזה דבר והיפוכו, גם בזה יש חיסרון, כן בזה את ההיפוכו. וצריך להיות רק הדבר, רק היפוכו, וגם שניהם בו זמנית. עכשיו בוא נניח שמישהו אומר לך, כן, גם את זה אני נותן לך. תלך רק ימין, אתה תהיה רק, יהיה לך רק טוב, רק רע וטוב ורע ביחד. נגיד שאמר לך את זה. נגיד אמר, הנה יבוא עכשיו מישהו חדש, נגיד וואלה, תפסתי את העניין, והוא יתחיל למכור לך את המוצר שלי, יגיד, הנה, אני מוכר לך את המוצר, שזה יהיה גם טוב, גם רק טוב, גם רק רע, וגם טוב ורע בו זמני, שזה השלמות. בסדר? עכשיו, אם בן אדם אין לו שכל, או אם יש לו שכל קטן, אז הוא אומר, אוקיי, וואלה, הנה, נכון, נראה לי שזה מה שאני רוצה, אני הולך אחרי זה. אוקיי, אבל איפה פה, אבל מי שיש לו קצת יותר שכל, הוא צריך להסתכל לתוך השורש של הדברים. מה זאת אומרת להסתכל לתוך השורש? לשאול את עצמו, למה כרגע, מה בעצם עומד ביני לבין החוויה הזאת, וכיצד הדרך שלו תוביל אותי לשם. ואחר כך נתחיל לצעוד בדרך. עכשיו, מה זאת אומרת? עכשיו, אם, עכשיו, מה אני אומר? אני אומר שבסוף השלמות זה דבר והיפוכו, ולא רק דבר והיפוכו, אלא גם רק הדבר, גם רק היפוכו, וגם הדבר היפוכו בו זמנית. עכשיו, בוא נניח שהסכמנו לזה, כאילו גם רק כלום, גם רק יש, וגם יש ואין בו זמנית. בסדר? כי אם עוד לא הסכמנו על זה, אז באמת, יש מלא אנשים שמוכרים עליהם מוצרים דומים. מוכרים לך רק כלום, כל מיני. אני מחדד לך רק אחדות. נכון, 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 עד הסוף. אבל אני מחדד לך יותר מזה. אני קודם כל אומר לך יותר מזה. קודם כל, אתה צריך להבין לאיפה אתה רוצה להגיע. אני טוען שהמקום שאליו אתה רוצה להגיע, זה המקום שבו תהיה אלוהים. מה שנקרא להיות אלוהים. מה זאת אומרת להיות אלוהים? לא מה שאנשים מתכוונים להיות אלוהים. כשאנשים אומרים להיות אלוהים, יש פרק בספר להיות אלוהים האמיתי. להזיז את השמש. או זה, להיות אלוהים זה קטן. יש להיות אלוהים האמיתי. מה זה האמיתי? זה, יש פרק בספר, אבל לא מסתכל. בתפיסה הרוחנית, יש מלא שיטות שאומרות להיות אלוהים. הבאמן, כל הדברים האלה תתאחד עם היקום, תהיה המציאות, תהיה הכלום. אבל זה תפיסה מעוותת של אלוהים, אוקיי? כי אלוהים הוא לא רק הדבר, הוא גם הדבר וגם היפוכו. יש אלוהים, אבל יש, ומה עם השאר? יש גם שאר, אז הוא לא אלוהים, כי אלוהים זה אין סוף. הוא צריך להיות גם אין סוף פלוס הצמצום, בו זמנית. עכשיו,
עכשיו בוא נניח, זאת אומרת שקודם כל ברמה עובדתית, רוב השיטות לא טוענות בכלל שמביאות אותך לשם. ואלה טוענות? טוענות שמביאות אותך לדברים אחרים, טוענות הפכו אותך לדברים. אתה יודע, שכל מה שהם יגידו זה לצעתו בפני. אתה עכשיו אומר לי מה אני יודע. אני יודע, מתוך מה שאתה, לא משנה, מה אני איתך מה אני יודע. בסדר, אני אדבר בזה. מה אתה חושב שאתה יודע? נו. התחושה שלי, בסדר, כל עוד שאני טועה, שאתה יודע שכל מה שיגידו, הכל נמצא שם. מה? כל מה שתגיד... אבל הוא שואל אחרי מי ללכת. זאת אומרת, הוא יוצא מנקודת הנחה שהוא רוצה לחפש מישהו שיסביר לו את זה יותר קרוב. אתה יודע... בסדר, אני פה על זה, סתם. נו. הוא על התקן של כל מה שאני אומר, רגיד את ההיפוך. כן. לא, המוח שלו נדפק. לא משנה מה אני אגיד, הוא נסה להוכיח לי שזה לא נכון. אבל זה לא כל כך מצליח לו, למה? כי כשהוא אומר את זה, הוא לא מבין למה שהוא אומר זה לא נכון. רגע, אני אסביר לך למה שאני... נו. רגע, שנייה, קודם כל אסביר למה זה כן. כשאתה... אתה בכלל יודע מה אני רוצה להגיד? מה אני בכלל רוצה להגיד? אתה יודע מה אני רוצה להגיד? שאתה קורא את ההיפוך? מה זה משנה מה אני רוצה להגיד? תגיד לי, מה, נהיית עכשיו כמו הטיפוס שהיה פה? אומר, לא אכפת לי מה אתה רוצה להגיד, אני רוצה להגיד משהו. לא, לא. אז תגיד מה אתה רוצה להגיד. לא, לא, לא. קודם כל, מה אתה רוצה להגיד? כן, מה אתה רוצה להגיד? אוקיי. מה שרציתי להגיד, לא משנה, בהקשר הזה. שכל מה שהם אומרים, וזה גם אתה בסופו של דבר... תגיד לי, אתה היית פה לפני איזה כמה דקות? כי אני לפני כמה דקות אמרתי קודם כל אין דרך לדעת, ועכשיו אמרתי לו, אני אקצין בגיד את ההיפוך. אז מה, אתה צריך להזכיר לי את ההיפוך של מה שאני אומר? אני אמרתי את זה בהתחלה. אני כבר בהתחלה אמרתי שאין דרך לדעת באופן מוחלט. נכון אמרתי? כן, אבל אני רוצה להגיד... ועכשיו, ואמרתי לו, ועכשיו אני אגיד לך את ההיפוך בהקצנה. אני רוצה להגיד... אז אתה לא צריך למה להזכיר לי שיש את ההיפוך, כי אמרתי קודם, כבר קודם אמרתי את ההיפוך. אז אני רוצה להגיד עוד משהו. וזה לזכותך אני אגיד. שאת הדברים האלה שאני אומר לך, אני מבין את זה, דרך פה. אני אומר שזה יותר טוב, אולי זה יותר גרוע. יכול להיות שזה יותר רע. יש מלא אנשים שגידו לך, אליה דפק לך את הראש, עכשיו לא תגיע לשום מקום. קודם כל זה לא מעניין אותי מה אני חושב. גידו, אולי אם אני אגיע לשום מקום, זה יותר טוב. זה עצמו כבר התפתחות. דבר שני, אני חושב שה... גם אם תיקח סמים לא אכפת לך מה חושבים. נניח, למרות שאני ממש לא בא לי, זה לא משפט. אבל מי אמר שזה לא התפתחות. גם יכול להיות. יותר מהירה. אבל אני אמרתי, לא מצד זה שאני רואה את הדברים האלה, בעצם זה שאנחנו מדברים ולא מחפשים להגיד לי, זה נכון, זה עצמו לדעתי. מדהים. וואו. עכשיו בוא נתקדם. אני חייב שאלה קטנה. כן. למה? אתה לא מחפש את האחד? לא, רגע. לא, אני אענה לך. תענה לי. שאל אותי, האם הוא מחפש את האחד? כן, הוא מחפש את האחד. תשובה. אם בתוכך בפנים עמוק עמוק לא היית מחפש את הרק טוב, לא היה אכפת לך שגם רע לך. אתה לא מבין שאם בלב שלם היית אומר, אני בלב שלם לא אכפת, לא רוצה שיהיה רק טוב. אם לא היית מחפש את הרק טוב, אז מה אכפת לך שיש לך רע? כי יש לי רק רע. קודם כל אין לך רק רע. יש לך רק רע, זאת אומרת. קודם כל אין לך רק רע, הדבר שאני אומר לך רק רע, לא היית יודע שזה רק... אני מסביך עוד פעם. הוא שואל שאלה אחרת, הוא שואל מי אמר לך שזה מה שאני מחפש? מי אמר שאני מחפש את הדבר מפוחו? מי אמר? אני מכוון את הדבר מפוחו. לא, אני מחפש את האחד, אני רוצה להרגיש... יותר טוב. לא, עזוב אותי מאחד, אני אמרתי שאתה מחפש את האחד? לא, אני... הסברת לא. לא, דיברתי בשפה שלא. אחד זה מייצג משהו אחר, אחד פירושו את הטוב, בסדר? תקשיב, שכח, רגע. לא, אז תדבר על ה-100%, לא על האחד. בין מסיום אתה מחפש את ה-100%. אתה יודע למה אתה מחפש את ה-100%? תקשיב, מהיבט מסוים אתה לא מחפש את ה-100%. אבל... אם אתה תסתכל על הדברים כפי מה שהם, אתה תראה שאתה לא ב-100% לא מחפש להרגיש רק טוב. זאת אומרת, אתה לא 100% רוצה להרגיש רק טוב, אבל אתה איפשהו בתוכך מאוד היית מעדיף להרגיש רק טוב. יפה. כי אם ב-100% לא היית מחפש להרגיש רק טוב, אז במילה זה אומר שהיית מוכן להגיד... אני ב-100% לא מחפש להרגיש רק טוב, זה בעצם להגיד, אני ב-100% מוכן להרגיש גם רע. ואם אתה ב-100% מוכן להרגיש גם רע, זאת אומרת שאתה ב-100% מבחינתך רע, אפילו נקודה הוא מושלם. אז אם רע, אפילו נקודה הוא מושלם, אז מה אכפת לך אם יש 3 נקודות כאלה, 100 נקודות כאלה, 99 נקודות, מה זה משנה? עכשיו, לא, אבל בתוך אחד אומר, לא, אני רוצה רק טוב. אין בתוך אחד בחוויה כרגע, אין מקום שאומר, אני בלב שלם מוכן להרגיש גם רע. נכון. דהיינו, אתה בלב שלם אומר, אני רוצה להרגיש רק טוב. מה אתה? ואני טוען שלהרגיש רק טוב, זה רק כשאין שום חיסרון, ואין שום חיסרון, זה כשזה דבר מפוחו.
עכשיו. התחלת להגיד, אז בדרך כלל... אז אני ממשיך, ממשיך. עכשיו, בוא נניח שהסכמנו שבסוף צריך להגיע לדבר ביפוחו. אז קודם כל כבר תבדוק כל דרך שאתה בא ללמוד, תגיד לי, ומה יש בסוף? ואם הוא אגיד לך ובסוף רוקדים כל היום, לא, זה לא מעניין, כי מה עם ההיפוך? אם הוא אגיד לך ובסוף לא סובלים, מה עם ההיפוך? קצת ההיפוך, אוקיי? זה קודם כל זה בסיסי. אם אומרים לך בסוף יש רק X, אתה אומר, מכרת לי חיסרון אחר בלבוש אחר, לא נתן לי שום דבר, לא רוצה, אני רוצה גם וגם. עכשיו, אני כבר הולך איתך צד אחד קדימה. בוא נניח שבעוד 3 שנים יבוא מישהו חדש ויגיד, אני מוכר לכם דבר ביפורו. או במילים אחרות, כבר היום יש כאלה שורים, אני אתן דבר ביפוחו. ואיך תדע איזה דרך יותר מהירה להגיע לדבר ביפוחו? זאת אומרת, מי שלא מוכר דבר ביפוחו, הוא בכלל לא מוכר לך את השלמות. הוא מוכר לך כאילו. אבל גם מי שמוכר לך דבר ביפוחו, איך תדע איזה דרך יותר מהירה? אז אני אומר לך. אתה צריך לנסות להבין למה כרגע אני לא בדבר ביפוחו. ואחרי שתבין למה כרגע אני לא בדבר ביפוחו, עכשיו תגיד, ולמה הדרך שלו תצליח להתגבר על המכשול שלי להיות בדבר ביפוחו. עכשיו, תבין אותי, אתה צריך להגיד, אוקיי, אם אני רוצה להיות שם, למה כרגע אני לא שם, ואיך הדרך הזאת תוביל אותי לשם? כי אם אתה אומר, הוא אמר דבר ביפוחו, יאללה, בוא נלך אחריו, אבל עוד לא הבנת למה אתה לא שם, אז זה, לא, אז זה סתם בזבזת את הזמן. כאילו, יכול להיות שבזבזת את הזמן, כי הלכת בדרך הלא נכונה. עכשיו, מה אני הבנתי? אני הבנתי שהסיבה שאני לא נמצא בדבר ביפוחו, היא בגלל שאין אפשרות טכנית להיות בדבר ביפוחו. זאת אומרת, זה שאני קיים, זה מונע ממני להיות בדבר ביפוחו. הקיום שלי מונע ממני להיות משהו אחר, ועוד פה זמנית להישאר משאני. תקשיב, בוא נלך על הפשוט יותר. אתה יכול לדמיין שאתה חתול. אתה יכול להיכנס לתודעה של חתול. אבל אתה אף פעם לא תהיה חתול. כי החתול הוא לא צריך להיכנס לתודעה של חתול. הוא חתול. וגם אם אתה 99.9999 תחווה שזה אחד, אבל אתה לא המקורי. כי המקורי לא צריך להתאמץ לחוות שהוא אחד. הוא האחד. הוא, אתה מנסה לדמיין שאתה הוא. הוא לא צריך לדמיין שהוא. הוא זה הוא. אז זה קודם כל יש מגבלה טכנית. אתה לעולם לא תוכל להיות השלם בתודעה של השלם, כי אתה לא השלם. עכשיו, ולא משנה, ברמה השכלית, לא משנה באיזה דרך תלך. אני לא השלם, ולכן לעולם אני לא יוכל להיות השלם כפי מה שהוא עצמו. אני אוכל להיות קרוב אליו, לדמיין אותו, בלה בלה. אבל יש כאלה שגידו, וואלה, זה מספיק לי להיות כמעט הוא. סבבה. אבל אני מתחייב להם, שאם הם הצליחו להיות כמעט הוא, הם יראו שזה לא מספק אותנו, רוצים להיות הוא. לא מתווכח, אני אומר, נכון, אתה תהיה כמעט הוא, ואז אתה תרצה להיות הוא. נכון, ואז אתה תראה, וואלה, ואת זה אני לא יכול להשיג. אתה יכול כמעט, כמעט, אבל לא, אני רוצה להיות הוא מנקודת מבטו להסתכל על העולם. כאילו, לא נגיד להסתכל, נגיד שלדוגמה, נגיד שיש פה מראה, ואני רואה מה שיש שם. נגיד שזה מראה, אוקיי, מראה, וזה העיניים של אלוהים. כאילו, זה נקודת המבט של אלוהים. זאת אומרת, אלוהים רואה את מה שיש שם, ואני רואה את מה שיש פה. עכשיו, אתה יכול לראות את מה שיש שם דרך ההשתקפות של המראה. אבל אלוהים לא רואה את מה שיש שם דרך ההשתקפות. הוא רואה את מה שיש שם דרך שם. תבין, אתה יכול לתפוס את המציאות בפרספקטיבה של אחד, אבל זה עדיין לא כמו שהאחד תופס. עכשיו, מאחר שאתה קיים, אתה לעולם לא תוכל לראות את הדברים מהפרספקטיבה של האחד. כי אתה לא האחד. לא משנה איך צורב את זה. אתה לא, שאתה אומר, אני. אתה לא יכול, אני לא האחד. סוף פסוק. עכשיו, יש פה בעיה יותר חמורה. כי אם אתה תראה את הדברים מהפרספקטיבה של האחד, בוא נניח שאני אעשה לך קסם, תשתה את כוס המים, ותתחיל לראות את הדברים מהפרספקטיבה של האחד, כפי מה שהוא רואה. זאת אומרת, בעצם שצריך להרוג את העני שלך. אז אם הרגנו את העני שלך, אז זה גם כן מה זה נתן בכלל. כי אתה אומר, טוב, אז מה זה נתן לי? אז עכשיו הפכתי להיות מישהו אחר, אז מה זה נתן לי? זאת אומרת, זה שהוא רואה את האחד, זה כבר עכשיו קיים. אז מה אתה אומר לי, שאני לא יהיה קיים? זה כבר קיים עכשיו. זאת אומרת, יש פה בעיה יותר גדולה. א' כל, תראה, מלא שיטות מתמרות לתת... תראה, מלא שיטות מתמרות לתת מלא דברים. אז תקל אותו. הן נותנות לך את האופציה לראות את הדברים דרך נקודת מבטו של האחד, אבל דרך השתקפות, מה שנקרא אספקלריה. אתה מבין? כאילו, תחשוב מה אלוהים היה חושב, תחשוב דרכו.
אוקיי? אבל זה לא כמו אלוהים עצמו שמסתכל. זה לא אותו דבר. אוקיי? ודבר נוסף, ולמה אתה לא יכול לעשות את זה? עכשיו, וזה פשוט, עניין עקרוני, אם אני קיים, אני לא יכול לראות את הדברים כפי מה שהם. נגיד, אני רוצה לדעת את האמת, האובייקטיבית. לעולם לא תוכל לדעת את האמת האובייקטיבית, כל זמן שאתה קיים. כי אם אתה קיים, אז זה לא אובייקטיבי, זה תמיד דרך המסננת שלך. אם אתה מבטל את המסננת של עצמך, אז אתה כבר לא אתה. אז מה עשינו בזה? עכשיו, יש פה בעיה יותר, בעיה נוספת. כי אם אתה תראה את הדברים דרך הקיים, דרך האחד, דרך אגב, ונניח, נגיד שאני אתן לך לשתות כוס המים, ותצליח לראות את הדברים בפרספקטיבה של אחד, זה גם לא נותן שום דבר. למה לא? כי גם האחד הוא לא שלם. למה לא? כי אמרת הפרספקטיבה שלי. זאת אומרת, צריך למצוא מצב שבו גם יהיה לך את הפרספקטיבה של רק אחד, פלוס הפרספקטיבה של רק מצומצם, פלוס הפרספקטיבה של רק, איך אפשר כזה דבר? תבין? כאילו, אני אומר, גם אם תצליח לראות את הדברים דרך האחד, גם האחד לא שלם. כי מה אין לו? את ההיפוכו. כי האחד הוא לא אובייקטיבי, כי יש לו רק את תפיסת מבטו. אלוהים הוא לא מספיק אובייקטיבי, כי הוא רואה את הדברים רק מנקודת מבטו. אלוהים לא יכול לחוש מה אני מרגיש. כי כמו שאני לא אלוהים, גם הוא לא בן אדם. אני לא יכול לדעת מה הוא מרגיש ב-100%, וגם הוא לא יכול לדעת מה אני מרגיש ב-100%. ולכן, לתפוס את הדברים כפי מה שהם, ותכף הוא יגיד שיש עוד מקיף, נכון? רגע, רגע. אה? נכון, רציתי להגיד את זה? שכזה. בסדר. רציתי להגיד לך רגע, אולי אלוהים זה גם מה שאתה חושב, וזה גם מה זה... נכון, נכון, נכון. אבל עכשיו, ולכן לתפוס את הדברים כפי מה שהם, פירושו גם לראות את הדברים מנקודת מבט של רק אחד, וגם בו זמנית לראות את הדברים מנקודת מבט של רק מצומצם. עכשיו, אחרי שהבנת את מה שאמרתי עכשיו, עכשיו כל מי שיציע למכור לך את הפתרון הזה, עכשיו תגיד לו, הבנתי, עכשיו רק תסביר לי איך אתה מביא אותי לשם. אז הוא יגיד לך, תעשה מדיטציות וזה יביא אותך לשם, נניח. אתה אומר לו, אבל אתה צריך לשאול אותו, ולמה שהמדיטציה תביא אותי לשם? איך היא תביא אותי לשם? הוא יגיד לך, כי אם תעשה מדיטציה זה וזה וזה, אז לא יודע מה. תגיד לו, רגע, אבל יש פה בעיה עקרונית, שכלית, יש פה משהו, יש משהו לא יכול להיות. מה זה משנה כמה מדיטציה אני אעשה? אני בסוף לא יכול לראות את הדברים מנקודת המבט של האחד ומנקודת המבט שלי בו זמנית. השאלה, מה זה מדיטציה? לא משנה מה זה ייתן לך. מה שאתה רוצה שייתן לך, לא משנה מה. לא, מה זה לא ייתן לך? לא משנה מה הוא ייתן לך. תבין, זאת אומרת, א' כל, תבדוק מה אתה, לאיפה אתה רוצה להגיע. עכשיו, אני מספר לך לאיפה אני יודע שאתה רוצה להגיע בקצה האחרון. עכשיו, מה האינדיקציה של, שאני אומר לך לשם אתה רוצה להגיע, בעיניי המקום שאליו אתה רוצה להגיע, זה המקום שכשתגיע אליו לא תרצה יותר להגיע לשום מקום. נכון. כי אם אתה תרצה להגיע לעוד משהו, אז לא הגעת, מה עשינו בזה? עכשיו, אני מספר לך, מניסיון אישי שלי, ולמזלך הגדול, אתה גם מאמין לי קצת, אבל גם יכול להבין את זה קצת, שכל זמן שאין לך את ההיפוכו, יש לך את החיסרון. כאילו, אתה גם יכול להאמין לי, ואתה יכול להבין אותי. אתה יכול, כאילו, יכול לדמיין את זה, כי אם יש לי רק משהו, אז אין לי את ההיפוך. אז לא פעם חזר לי את ההיפוך, מה עשינו? ויש פה בעיה רצינית. יש לי גם משהו. כן. ולכן, קודם כל תבין שאתה רוצה להשיג את הדבר הכי שאתה לא יכול להשיג. ועכשיו, אתה אומר, עכשיו הבנתי שאי אפשר. עכשיו, מתוך כל המורים הרוחניים, אז קודם כל אתה צריך לראות מי לדעתך הכי הרבה התעסק בדבר שאותו אתה רוצה להשיג. זאת אומרת, מלא אנשים אומרים לדברים. אבל מי יותר, עכשיו יכול להיות שגם לי אין פתרון, בדרך כלל אני חושב חוזר להתחלה, אתה לא תוכל לדעת שיש לי עד שלא תהיה שם. תוכל לדעת באופן חלקי, אבל תוכל לדעת שיש עד שאתה לא שם. כי אולי אני מקשקש, אולי אני משקר את עצמי, אולי אני בהדחקה, גם יכול להיות. תראה לך מי אמר שזה רע, אולי זה טוב. הלוואי לך ההדחקה שלי. אבל כן, נגיד להדחקה, אני מאחל לך שתהיה לך הדחקה כמו שלי, גם הדחקה יש, למה לא? אבל לא משנה, בוא נתקדם. אני אומר, אני לדוגמה, כשקראתי את הספרים של רבי נחמן, הבנתי שהוא בעצם היחיד שנגע בנקודה הספציפית הזאת. כאילו, כולם נגעו במלא דברים. ודומים, מאוד דומים. אבל הוא היחיד שאני חשבתי שהוא מבין מה אני באמת רוצה. אתה מבין מה אני אומר? כאילו, קראתי מלא ספרים, אמרו מלא דברים נחמדים, אבל אף אחד לא שוכנעתי שהוא מבין מה אני רוצה כמו שאני מבין מה אני רוצה. עכשיו, לא הייתי בטוח שיש לו פתרון. ולמה לא הייתי בטוח שיש לו פתרון? כי הייתי בטוח שאין פתרון.
למדתי, אין אופציה כזאת. כאילו, ההיגיון אומר שלעולם אתה לא תוכל להיות השלם. מה שם הספר, להיות אלוהים, כי רבי נחמן זה היה כמו שוק שהכה אותי, שהיה כתוב שלמות יש רק לאלוהים. ומי שלא אלוהים, לא יהיה לו שלמות. ואני אמרתי, טוב, אני לא אלוהים, אף לא לשלמות. אני לא משנה, תקשיב, או שאתה אלוהים, או שאתה בן אדם. אתה בן אדם, אתה לא אלוהים. לא פסקה בן אדם, אתה תודעה. אתה לא אלוהים, לכן נגזר דרכה שלעולם לא תהיה בשלמות. סוף פסוק, נקודה. זה כאילו היה הבנה כזאת, שפעם ראשונה שהבנתי, זה אחרי הרבה שנים. זה אף פעם לא באמת. אוקיי. עכשיו, במוחלט, שום דבר במוחלט. באופן יחסי. עכשיו, זאת אומרת, קודם כל הבנתי בכלל שאני רוצה את השלמות. מה, אבל הבנתי את זה, שאתה לא מבין את זה באמת? מה? לא. אתה רואה, לא הבנתי. גם את זה, גם זה לא באופן מוחלט, כי באופן יחסי גם את זה הבנתי. זה תמיד דבר מפוחד, אבל לא יודע את זה. לא, אני מבין את זה, אבל כאילו... טוב, בסדר. בוא נתקדם. עכשיו, אני אחרי שנות חיפוש, הבנתי שאני לא רוצה שום דבר מלבד השלמות. אחרי שקיבלתי הכל, הכל מה שאתה רוצה קיבלתי, חשיבה כזאת, ליחוד את הרגע, ליחוד שני רגעים, רגע וחצי, פחות רגע ועוד רגע, פלוס רגע, רגע קודם, לפני הרגע, אחרי הרגע, מחוץ לרגע, מה שאתה רוצה. אמרתי, לא מספיק לי. אני רוצה את הכל בו זמנית. מי יכול לעשות רגע בו זמנית? אין אפשרות. עכשיו, אז רבי נחמן אמר, תקשיב, אתה רוצה שלמות. רק אלוהים יש לו שלמות. בדרך כלל, גם אז עוד לא הבנתי מה זה אלוהים. מבחינתי חשבתי, אלוהים זה האחד המוחלט. עוד לא הבנתי שזה גם ההיפוך שלו בכלל. אבל גם האחד המוחלט. ואז הוא אומר, אם אתה לא אלוהים, לא עולם, לא יוכל להיות לך שלמות. ואז הבנתי בכלל שרבי נחמן, נגיד, דיבר על שכל חדש, נקרא שכל הנקנה. הוא כאילו דיבר כמו מערכת הפעלה חדשה. משהו אחר בכלל. אוקיי, זה כמו כאילו מה שמוציאים לך את המנגנון, מוציאים לך מנגנון חדש, עכשיו... רכישה חדשה, רכישה. כן, משהו חדש. פרספקטיבה חדשה. שאין לך אותה עכשיו. כאילו, אתה עכשיו, תקשיב, אתה עכשיו, יש לך את הפרספקטיבה שלי דומה. מה הפרספקטיבה שלי מאפשרת לי? הפרספקטיבה שלי מאפשרת לי לחשוב על דבר היפוכו בו זמנית. לך יש את זה. אתה יכול לחשוב על דבר היפוכו, אבל זה לא בו זמנית. אתה יכול לראות את היתרונות שבדבר, את החסרונות שבדבר, אבל זה לא בדיוק בו זמנית. זה לא, זה תורי, לא מגביל. בדיוק, זה אחד אחרי השני, אתה יכול כאילו, אתה מבין? אבל זה לא בדיוק אותו דבר, זה לא באותו רגע אתה רואה את הדבר מהיפוכו. אתה מבין? יש לך כאילו, אבל יש אופציה, זה כמו נגיד שיש איזה, נגיד, בתוכנה יש משהו, שאם אתה כאילו עושה אותו, כאילו פותחים לך עוד אופציה. מין אופציה בו זמנית לחשוב על הדבר מהיפוכו. עכשיו, כשאתה הולך ומתרגל דרך רוחנית, אתה צריך לנסות לראות, קודם כל, מה אני רוצה להשיג. אחרי שתהיה סגור על מה אני רוצה להשיג, ואני מדבר איתך על הקצה האחרון, בכלל אני מדבר איתך, לא מדבר איתך על באמצע, באמצע יש מלא דברים אחרים. בקצה האחרון, בסוף אתה רוצה את הדבר מבוכו בו זמני, ואז אתה צריך להגיד, מי יכול להחליף לי את המנגנון של עצמי? עכשיו, למה יש עוד סיבה שלא תוכל? כי כל הפעולות שאתה עושה, אתה עושה אותם עם המנגנון עצמו. לא משנה איזה תרגולת אתה עושה, לא משנה מה זה, מי עושה את זה? המנגנון. אז איך המנגנון יכול בכוחות עצמו לצאת מעצמו? כאילו, אתה כאילו בתוך לופ, זה מה שניסיתי להסביר לו, ויש לך כאילו לופ, כאילו זה אתה, אתה לא יכול לחשוב על דבר היפוכו, ולא משנה מה תנסה לחשוב, אתה לא יכול לחשוב על דבר היפוכו. הדבר היחיד שאתה רוצה, זה להיות מסוגל לחשוב על דבר היפוכו. בהנחה שהבנת את כל הסיפור קודם. ובכל מקרה, אז אני הבנתי, שלדעתי רבי נחמן, הוא האופציה היחידה שלי או האחרונה, למרות שאם לא הייתי מסתדר איתו, הייתי ממשיך לחפש לבד, כן? היית מוצא לבד. הייתי כנראה מוצא לבד, הוא רק ייצר לי את הדרך. כי הוא אמר לי, אתה רואה עכשיו לך לשם, אז עכשיו אני הולך לשם. תבינו, מבחינה טוטלית, מבחינתי, אני רוצה לדעת לכם בהמחשה. יכול להיות כאילו שהוא נלך לך את הדרך. הכל יכול להיות. בסדר, תקשיב, אני לא באחדות כמוך. ספרדות, אני אומר משהו, זה רק צד אחד. לא יודעת מה דבר היפוכו. עכשיו, אני רוצה רק להסביר מה זה נגיד מבחינתי בחוויה שלי שהייתי נאמן לרבי נחמן, אוקיי? יש גם פרק בספר מה זה נקרא תלמיד ותלמיד אמיתי. עכשיו, מה זאת אומרת? מבחינתי, אם היה אש, והיה רבי נחמן אומר, כנס לאש, נכנס לאש, בלי צל צילו של ספק. עכשיו, אם הוא אומר לי, כנס לאש, יכול להיות שהיה לי ספק אם הוא רוצה שאני אכנס לאש או לא. כי הרבה פעמים הוא אומר, אני רוצה משהו, הוא בכלל רוצה שתעשה הפוך. אבל אם הייתי חושב שהוא אומר לי, תיכנס לאש, אני רץ לאש. כאילו, רק בוא נעשה עוד משהו שהוא אמר. כאילו, זה היה כאילו מבחינתי, יאללה, סגרנו את הסיפור. מה צריך לעשות? אני עושה. לא אכפת לי מה יקרה, עושה, רץ. אומר לי, אין קיר, אני רץ בתוך הקיר. לא אכפת לי מה אמר. לא מעניין בכלל מה זה. כאילו, לא משנה. כאילו, זה היה קטע נחישות שלא משנה. לא אכפת לי מה יהיה,
זה שכל אחר, אני נצמד לשכל הזה. זה כאילו, זה משהו, אתה מבין מה אני מתכוון? זה כאילו, זה סוג של טוטליות. רבי נחמן אמר, מי זה נקרא תלמיד שלי? הוא אמר, כל יבוא יום שכל העולם יהיה בצד אחד, ואני בצד שני, מי שלך אחרי הוא תלמיד שלי. עכשיו, אני הגעתי לזה. כי היה יום שכל העולם היה בצד אחד, ורבי נחמן היה בצד השני. מה זאת אומרת? שבחוויה שלי הבנתי את הקונטרסט בין מה שקורה פה לבין מה שקורה שם. זה כאילו היה או שהולך ימינה, או שהולך שמאלה. כאילו, רבי נחמן אומר, לא משנה, והם אומרים, כן משנה. הוא אומר, אבל, ואת ההיפוכו כמובן. כאילו, זה היה, כאילו, אתה פשוט צריך לנקוט, אתה לא יכול להמשיך לזגזג, אתה לא יכול, טוב, נו, בוא ננסה לשלב, לגוון, לא, זהו, עד כאן. עכשיו אתה צריך לבחור, ימין או שמאלה. תבין? ובחרתי את ה... יכול להגיד, הצד הזה בחר אותי. אני בחרתי אותו, מה שרוצים. ואף על פי כן, עכשיו אני עושה כאילו באנלוגיה אליך, כי זה הכל באנלוגיה אליך, כן? אף על פי כן, לא הייתי בטוח עדיין שיש פתרון. הבנתי שהוא הבין את הבעיה שלי, אבל זה עדיין לא אומר שיש פתרון. עוד לגעתי גם לפתרון. בפרט שהייתי משוכנע שאין פתרון. באופן יחסי הייתי משוכנע שאין פתרון, כל בדעתי הכל. ואז התלבשתי על הנושא, והגעתי לפתרון. עכשיו, מה שאני מסביר פה, עכשיו, למה ללכת אחריי? קודם כל, כי אני מבין יותר טוב את הבעיה. זאת אומרת, גם אם אין לי פתרון, אבל לפחות אני מסוגל יותר טוב להסביר מה הבעיה. זאת אומרת, מי יש לו... עכשיו, אם כבר יש פתרון, זה אולי לא הוא שיודע מה הבעיה. עכשיו, למה מה שאני אומר, מה ההיפוך שלו? כי אולי מי שמבין מה הבעיה, הוא לא יודע לשקר את עצמו. ואולי אם אני אבין יותר מדי טוב מה הבעיה, אני כבר לא אוכל למצוא פתרון זה, אולי אני הולך לדפוק את עצמי. בסדר? אבל אם אתה בכל מקרה רוצה משהו מוחלט, אז אתה מוחלט, יש סיכוי שאפשר, בקיצור אפשר להפוך את זה במלא צדדים. אבל מה שאני מנסה לומר, זה שמה שאני מסביר, זה גם מסביר באופן יותר מוגדר ומדויק, עד כמה שבאדם תופס את הנקודה הסופית, אני גם קודם כל מסביר לך למה אי אפשר, ולמה אני מסביר לך למה אי אפשר להשיג את מה שאני מציע, כדי שתבין למה כל השאר לא יכולים לעשות, ואז אני מציג דרך, שעוד פעם אתה צריך לבדוק אותה, אבל אני מציג איזה דרך סכמטית, שאפילו נראית הגיונית, איך כן אפשר. לדוגמה, איך כן אפשר לפרוץ את המחסום הקיומי, על ידי... עכשיו, נגיד אני אומר על ידי התבוננות לתוך האני. עכשיו, כולם אומרים לי כן, אומרים לי כן, אבל יש עוד כאלה שאמרו תתבונן לתוך האני, נניח. אמרו, תסתכל מי אתה, בסדר? אני הקטן. כן, אני הקטן, אני גדול, כל מיני דברים כאלה. שזה, דרך אגב, לפעמים שאני שומע אותם, אני אומר, זה השכל שהיה לי שהייתי בגן טרום חובה. כאילו, זה דברים לילדים קטנים, כאילו, מה, רק עכשיו למדת שאתה... כאילו, זה דברים למתחילים. אתה כאילו אומר, זה מה שאתה מתלהב, זה כאילו, זה דברים של כיתה א'. אבל בסדר, אבל גם כיתה א', ילד עולה לכיתה א', אומר, תראה, אני יודע לקרוא, יודע לכתוב, הוא מתלהב. חכה שאתה תכתוב את הספר, שאתה תקרא זה, אז תגיע את לב, אתה מה כאילו, אבל הוא מתלהב, אומר, מה, הנה, והבנתי. הוא מסתלבט על אחיו הקטן, תמיד אומר, אתה עוד בעגלה, אני כבר בכיתה א'. בסדר, אבל זה לא כיתה, אבל זה לא מרצה לו כיתה א'. בכל מקרה, אני אומר כזה דבר, נגיד אומרים, תסתכל לתוך האני, נגיד לתוך האני הגדול, נניח, בסדר? אבל קודם כל אני רוצה להגיד עוד דבר, ברמה הטכנית, בספר הספציפי הזה, אני לא אומר בכל ספר שאני כתבתי או אכתוב, בספר הספציפי הזה יש רעיונות ספציפיים ונושאים ספציפיים וניתוחים ספציפיים של נושאים ספציפיים שלא הוזכרו בספרים אחרים. נגיד נושא הבחירה, נושא הקיום, נושא הרצון של האלוהים, הדברים האלה, הרעיונות עצמם כטקסט הוא לא כתוב בעוד ספר. כטקסט אינטלקטואלי. כן, סתם כרעיון. נגיד לדוגמה, זה כמו נגיד שאני נגיד יראה לך איזה ציור שאף אחד לא חשב לצייר כזה דבר אף פעם. נגיד לך איזה ציור, אתה אומר, אף אחד, שום צייר לא צייר כזה ציור עד היום. אני אומר אפילו סתם כנושא, כאילו אף אחד עד היום לא כתב בשום ספר את הדבר הזה והזה. רוב הספר פה, מה שכתוב בו, לא כתוב את זה בשום ספר, מבחינת עובדתית. כאילו כך, תראה לי איפה, תראה לי אם בספר ההוא כתוב את זה. אם כתוב, אני אגיד לך גם הוא ידע. אוקיי, אם תראה לי סינכרון בדברים שלא, יש דברים ספציפיים, אוקיי. שאלה. כן. איך בסופו של יום רבי נחמן נשאר דתי? זה אומר שעוד לא הבנת מה זה רבי נחמן. לא, כי בסוף רבי נחמן... תודה למה אתה שואל את זה? יגיד לך... תודה למה אתה שואל את זה, אני קוראים לך את התשובה. תודה למה אתה שואל את זה? כי אתה עדיין
קודם כל מה אכפת לי מרבי נחמן? רבי נחמן היה נוכל והוא עבד עליי. מה זה משנה רבי נחמן? אתה עדיין עוד לא הבנת, אני עונה לך כי זה קשור. אתה בראש שלך עדיין לא מצליח לראות את ההיפוכו. אתה מבחינתך אומר, זה או זה, או זה. אז אם הוא היה שם, איך הוא היה דתי פה? אתה עוד לא הבנת שזה גם וגם. אתה עוד למדת שיכול להיות שיהיה ממש לא קשור וממש קשור, עוד למדת שיכול להיות גם וגם. אבל הרבי נחמן שאתה תופס אותו, אני מסכים איתך שהוא לא יכול להיות דתי. או שהוא היה רק דתי, או שאתה מדבר. אם אתה מה שאתה מדבר זה רבי נחמן, אז זה כל כך רחוק מלהיות אדם דתי, כי הדתי זה לתפוס דברים כל כך מצומצמים. אני מסכים איתך, אני מסכים איתך שאין כמעט קשר, לא, הוא מתכוון על דתי רגיל. אני הרגעתי, אין כמעט קשר בין אדם דתי למה שאני מדבר. גם אין כמעט קשר בין החילוני למה שאני מדבר, כן? כן, בסדר. אוקיי, אוקיי. אבל הדתיים לפחות מתיימרים. אבל אתה עוד לא הבנת מה אני מדבר, זה מה שאני מנסה להסביר לך. אוקיי. יש כדור הארץ, בכדור הארץ חיים אנשים בתרבות מסוימת. נכון. אם הייתי עכשיו חי עם שבט אינדיאני, אז הייתי ממשיך להתנהג כמו שבט אינדיאני, או שהייתי הולך לגור עם האריות ליד. זה האופציה שלך, מה האופציה שלך? אז אתה אומר, רבי נחמן נשאר... כמו שאתה אוכל בבוקר, כי הוא היה שם. כן, כן, אם אתה חי, כמו שאתה קם בבוקר ואתה אוכל, אז זה החברה, זה החוקי. עכשיו אתה יכול להגיד, בא לי לעבוד קשה עם החברה הרוסית, הוא יכול להגיד, אני מוריד את הכיפה, הולך לחברה הרוסית, נגיד. בסדר, יכול להיות, הוא בחר לעשות ככה, כאילו, זה עניין חברתי, כאילו, אתה לוקח את זה תמיד ברצינות, אתה מבין? אתה יכול להגיד, זה איך הוא אמר. זה לא כזה משנה, החילונים דתי בדיוק באותה מידה, כן, אבל עדיין. אידיאלים אחרים, מה זה כזה משנה? הוא לא היה אומר שתשמע, בסופו של יום, אתה רואה מצוות, זה עניין אמור. אבל הוא אמר את זה? אתה לא מבין שאם הוא אמר את זה, זה אומר שאני צודק? שזה עניין עמוק. אני אראה לך בספר כתוב שכל התרג מצוות של רבי נחמן, שכל התרג מצוות זה רק כאילו. בפירוש אמר, זה רק כאילו. אבל יכול להיות שהוא לא אמר את זה הרבה, כי אם היה רב שעומד על הבמה וכל הבמה תקשיב, זה כאילו, בוא נגיד אבל שהוא מדי פעם אמר, תקשיב, זה רק כאילו. וזה לא אמיתי, ואתה רק חושב שזה מה שאלוהים רוצה, כי אתה לא יודע מה אלוהים רוצה. הוא אומר את זה בפירוש כתוב בספר שחורם בלבן, מה שנקרא לך תורת השם, זה רק על שם המושאל, זה לא באמת תורת השם, כי אתה לא באמת אלוהים. כשתהיה אלוהים, תבין מה הוא רוצה ממך, אתה עוד לא אלוהים, אתה לא יודע מה הוא רוצה. יש מלא, מלא פעמים מסביר את זה. בדרך אגב, הסיבה שכל כך שונאים את הברסלבים באופן יחסי, זה בגלל שהם הכי קרובים לחילוניות. בדרך אגב, מתוך המון כתות בעם היהודי, המקום שבו כמעט לא מקיימים מצוות, זה בברסלב. באופן יחסי, בחסידי ברסלב יש הרבה זרמים שכבר משוכנעים, לא כמוני, אבל משוכנעים ב-100%, או כמעט ב-100%, שרבי נחמן בכלל לא דיבר על המצוות של היום יום. יש ברסלבים עם הכיפה אולי אפילו, שבכלל יש הרבה זרמים שלמים שכמעט בטוחים ב-100%, שרבי נחמן בכלל ניסה לבטל את המצוות. עכשיו, לא, אין את זה דרך לובביץ', אין את זה דרך זה, אין את זה דרך ברסלב ספציפית. כאילו, אם אתה לומד אותו מספיק זמן, כשכתוב לך בתורה את המילה תפילין, אתה כבר לא רואה את התפילין, אתה רואה את המשמעות של התפילין. כאילו כבר, כשאתה רואה כתוב משה יצא ממצרים, אתה לא רואה משה, אתה רואה את הלבוש, את הפנימי. כאילו הם כבר משוכנעים, כאילו בטוחים כאילו שהוא לא דיבר על זה, אתה מבין? והם חושבים שהם הגיעו להערה. אתה מבין? תלוי, זאת אומרת, באופן יחסי. אבל אני רוצה להמשיך את הקודם. קודם כל, ככל שיהיה לך יותר ברור מה אתה רוצה, עם עצמך, כך יהיה לך יותר ברור מי מדבר על זה בכלל. אוקיי, ובאופן יחסי, תקשיב. ובאופן יחסי, אני מדבר יותר על הדברים הספציפיים, אוקיי? עכשיו, ובנוסף לכל, עכשיו, זה אמור לשכנע אותך שאולי אני מבין מה אתה רוצה, בהנחה שמעת מה אתה רוצה. עכשיו, ואחר כך אני מסביר עוד פעם, שאני מציג דרך ספציפית, הגיונית, שמי שילמד אותה, הוא יכול לדמיין שוואלה, אם אני אעשה את זה, כנראה שאני אוכל לפרוץ את גבולות השכל של עצמי, והוא גם מבין... למה זה יקרה? זאת אומרת, נגיד אומרים לך, עכשיו תקרא את ספר הזוהר ותקבל את מה שליד אמר. אין בה, נגיד יבוא עכשיו רב אחר, תגיד מה, אתה רוצה להיות אלוהים? סבבה, יש פה ספר הזוהר, תקרא אותו, תהפוך את זה. אתה אומר לו, ולמה שזה יעבוד? אומר לך, יש אורות, וזה יהפוך אותך. אבל איך זה יהפוך אותי? למה שזה יהפוך אותי? מה הקשר? מתי זה יבוא?
אי אפשר לדעת. למרות שאתה לדוגמה יכול כן להסביר לדעתי. מה? יכול להיות. למה זה כן השפיע עליו? אני יכול להסביר הכל. נכון, נניח. יפה. אני מניח, כי אני קצת מנת שלה, אני כבר יודע לזה. אם הוא יעשה את מה שאני אומר בתוך מה שהוא עושה, אז זה יעבוד לו עכשיו. אבל לעומת זה בספר הזה, יש לך נוסחה מדויקת, בדיוק, שאתה יכול לא לצעוד בדרך, אבל להבין, לראות את ההיגיון שאם אתה תצעד בה, אתה תצליח להגיע למטרה, אתה מבין? בניגוד לדרכים אחרות שזה כאילו כמו תהליך אקראי, תהליך מיסטי. מבחינתי גם מדיטציה, זה תהליך מיסטי. מבחינתי גם... אלא כן התבוננות. גם שאלות, לא, גם ההתבוננות שלהם היא מיסטית בעיניי. אני אסביר לך מה. יש מלא שיטות שמציעות התבוננות. אבל זה לא התבוננות כמו שלי. יש התבוננות שאלתית. תקשיב, יש מלא שיטות בעולם שמציעות התבוננות. אבל זה לא אותו רמת עומק של התבוננות שאני מציע. ברמה עובדתית. מלא מציא, עובדתית, לא, אני לא חושב, אני לא חושב את זה כל כך. אז אני מסביר לך, מלא שיטות עובדתית מציעות התבוננות, אפילו היפוכים, אבל אף אחד לא נכנס איתך לקרביים של הקרביים של הקרביים, של הנחת יסוד הראשונה שעליה אתה משתית את כל מלאכות היסוד שלך, ואני אומר לך, עכשיו תתבונן בה. וגם מראה לך איך זה בא לידי ביטוי בכל פעולה ופעולה שאתה עושה. כאילו מצב שאתה ממש, כל מילה שאתה, כל מחשבה שאתה חושב, אתה יש לך את ההיפוך שלה בראש, ואתה רואה אותה מהאמונה הראשונה, אתה כאילו אומר, אוקיי, בהתחלה זה כלום, אחר כך זה עד הסוף. כי אין את זה. אני לא אומר שאין עוד דרכים של התבוננות. אני אומר שיש, אבל בעומקים, בדקויות, באינטנסיביות, בזה אין, אין, בעובדתית אין. עכשיו, אם יש, אז אני חושב שגם זה נכון, אבל עובדתית אין. כרגע אין, אני לא מכיר שיש, ואם מכירו לי נשמח להכיר, אבל אין. לא באמת נשמח, לא אכפת לי כל כך, אבל אין כרגע. תבין, יש רזולוציות מסוימות, תגיד הספר ליקוטי מוהר"ן, הוא מדבר על המון דברים שלא קשורים במה שאני מדבר, אבל לפעמים יש לו נקודות, נכנס כל כך עמוק. הוא לא מדבר, יש ספר שלם, מה אתה יודע מה הוא מדבר? מה? הוא לא זוכר איפה הוא דיבר. אבל הוא דיבר, לא זוכר איפה הוא דיבר, אבל הוא דיבר. דיבר, דיבר, הכל דיבר. הכל דיבר, מה שאתה רוצה דיבר, דיבר ברמז. טוב, עכשיו תיתן סיכום, מה הבנת? חצי שם הזה להתחנות. אוי, מה הבנתי? מה הבנת? אתה זוכר, ועכשיו אני אתן לך תשובה בקצרה לשאלה למה אני בטוח בעצמי. למה אני בטוח בעצמי? יכול להיות הרבה סיבות, או שאני משוגע. או שאני מאוד חכם, או שאני בכלל לא בטוח בעצמי, אתה רק חושב שאני בטוח בעצמי. יכול מלא תיאוריות, ועכשיו אני אתן לך עוד תיאוריה נוספת, אני בטוח בעצמי, כי אני לא אומר שום דבר שיכול להיות טעות. אם הייתי אומר רק זה נכון, אפשר הייתי רואה, אולי זה לא נכון. מה אני בסך הכל אומר? גם זה נכון, גם זה נכון, גם זה נכון, גם זה נכון, נכון. וכשאני שואל את עצמי, ומה האמת? לא יודע. זהו, אז איך אני יכול לטעות? כאילו, אני מול עצמי לא יודע. עכשיו, מולך אני חייב לדבר איתך, אז אני אומר לך את כל הצדדים. אז איך אני יכול לא להיות בטוח בעצמי? כאילו, במה? מה אמרתי שאני יכול לטעות? תבין? לא. כאילו, אני חושב ש... מה? אמרת שכל הדרכים הרוחניות הם... זה תמיד באופן יחסי, תלוי באיזה מוד אנחנו נמצאים. אם אנחנו נמצאים במוד של זה שולחן, אז אני אומר לך, זה כיסא. תלוי לפי ההקשר של השיחה. יכול להיות שההיפוך הוא גם נכון, שכל הדרכים... הביטחון, הביטחון שלי נובע... מכך שאני לא אוחז בשום דבר שיכול להיות, עוד פעם, באופן יחסי, אני אוחז במלא דברים שיכולים להיות לא נכונים. אבל אם הייתי חושב, אם כשהייתי מוציא את המילים מהפה, הייתי באמת מחובר אליהם, ב-100%, אז הייתי מאוד מפחד, כי מה אני אומר כזה דבר? אולי אני טועה. אבל כשאני מדבר איתך, אני לא באמת נמצא שם. אני גם נמצא שם, וגם נמצא בשום כלום. תבין? לא, אבל זה גם... למה שום כלום? בסדר, בסדר, בסדר. למה שום כלום? איך אני יכול לטעות בכלל? תבין? וגם בשכל אני לא כל כך יכול לטעות, כי אני אומר לך שני צדדים, אין אופציה לטעות. כי אין ספק, אין ספק. אין צד לא מכוסה, יש לך את כל הצדדים, אני מכיר בית קיום של כל הצדדים. בסדר, גם זה נכון, גם זה נכון, וגם הלא יודע הראשון. אז מה, אין פה משהו שמתפספס, כאילו אין לך ספק, תבין? זה מציא, זה פרדוקסלי, אבל... רגע, ואז אם הוא שואל את השאלה הפורסמת, ואז איך אני מחליט מה לעשות? איך אני מתנהל? זאת שאלה פתקיקה, זאת שאלה פתקיקה. זאת אומרת, אם תבין הכל, מה תעשה?
אתה אומר, ואם אני אבין את כל זה, מה אני אעשה? זה בסוף להתנהל, אתה קם בבוקר. בסוף, אתה אומר, בסוף, אחרי שאני אבין את הכל, איך אני בסוף החליט אם לקום לעבוד או לא לקום לעבוד. נכון? אז אני אגיד לך עכשיו תשובה חדשה. אם יהיה לך כל כך הרבה שכל להבין את כל מה שאמרתי, תאמין לי, אתה תמצא פתרון איך להחליט, אם לא יקד תמין או שמאל, תאמין לי. אתה כאילו באמת חושב שאת כל זה תבין, ורק לא תבין. תבין, זה, זהו, זה כבר תסתדר. זה קרה, זה משהו דוגמה לכמה שבאנתן לא מחפש. וזה כמובן שהוא לא הבין מה דיברתי, כי כל מה שדיברתי זה לנסה להסביר לך שבסוף לא יהיה אכפת לך מיכל מה אתה עושה. אתה אומר, כן, אבל לפי מה אני אחליט? לפי מה שהרוח תנשוב שמאלה. מה זה לך לפי מה תחליט? בסוף שסגרנו את הסיפור. וגם מה שאני אומר עכשיו זה לא נכון. כי בבית משם כן אכפת לך. אם אתה מחפש, אם אתה באמת מחפש, אני עכשיו אמר, אני מחפש, אמור, אני מאבד את מחפש. לא אכפת, אמור, אני מוצא את זה, וזה לא אכפת לי מה יהיה אחרי זה. איך אני אתנהל? לא, כי הוא חושב שזה חוסר שלמות. שמה? הוא אומר, אם אני אגיע לזה, עדיין החיים שלי יהיו רעים, כי אני לא יודע מה לעשות בבוקר. אז משנה לך, חיפשת, מצאת מה שחיפשת, זה שמעתי. אני אגב לך סוד. עכשיו אתה יודע מה לעשות בבוקר? לא. גם, נכון. גם בסוף לא תדע. לא, זה כאילו, תקשיב, עכשיו החיים שלי כל כך טובים, אני רק... לא, יש לי אבל ערכים, יש לי ערכים מסוימים, שאני חי לפיהם, ואני די שמח. גם בסוף יהיו לך ערכים מסוימים, שתחיה לפיהם ותהיה שמח בהם. אז מה זה? אתה מתקוף על יחסי. מה ההבדל? שהיום אתה נצמד אליהם ולא מצליח ליהנות מההיפוך שלהם. בסוף יהיה לך את שני היפוכים, פלוס את הנפרדות. יהיה לך גם אחדות וגם נפרדות. כרגע, כשאתה בא לפה, בראש שלך, אתה אומר, תראה מה הפסדתי שם. ואם אתה שם, תראה מה הפסדתי פה. בסוף, כשתבוא לפה, תגיד, חבל שאני לא שם. כשתהיה שם, תגיד, חבל שאני לא פה. אבל יהיה לך גם פרספקטיבה של זה שווה. וגם פרספקטיבות הפוכות. יהיה לך מלא אופציות. משהו שמה השקע, וזה מה שאני הרגשתי לפני כמה ימים, משהו שוקע, לא יודע להסביר את זה, משהו שוקע שם. יש, הרגשתי שמשהו שוקע, ומשהו שמה השקע, כי בסוף לא הוא התעורר. לא, לא, הרגשתי שמשהו שוקע, לא יודע להסביר את זה. טוב, עכשיו אני רוצה... אבל אם אני מקבל על משהו שוקע הזה, לא יודע להסביר. אני אסביר לך מה הבעיה שלי במה שאתה אומר, כי אתה עוד פעם מגדיר את הסוף. לא, לא סוף, לא סוף, לא מדבר לך לסוף. אה, באופן בתהליך. בתהליך. אבל כל תהליך אתה הולך לצד אחד, לצד השני שוקע. לא, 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 לא לזה אני מתכוון. לא יודע להסביר את זה אפילו. משהו שקש, כאילו זה יתד, כאילו נכניס לי פה. בקטע טוב, כאילו. לא, בקטע טוב, בקטע לא טוב, בקטע לא יודע... מציג את זה כעובדה, לא יודע, טוב רע, מציג את זה כעובדה. כן, הרגשתי כאילו... זה משהו השתחרר שם. תראה, בוא נשאל שאלה. לא יודע להסביר. בוא נשאל שאלה. האם הייתי מוכן להחליף את מצבי למצבי קודם? זאת שאלה מעניינת. נכון? כאילו, האם אתה מרוצה מצבך, ושאלה, האם היית מוכן לחזור למצב הקודם? היה איזה מישהו שהציעו לו... אז יותר אחת התשובה. פותקת מיליארד דולר, נו? וזה, אהוב. הציע לו, אמור, שאלו אותו אם יביא לו חבילה של מיליארד דולר עכשיו, האם הוא מוכן להחליף בעד התחושה הזאת? כאילו, לחזור לאיפה שהוא היה. נו? לא. האם, כאילו, אם מוכן לוותר על הדבר הזה בשביל המיליארד דולר? אז הנה השאלה עליך. זאת מיליארד דולר. נסביר לך משהו אחר, פרקטית. יש מצב קודם, ויש מצב של עכשיו. מה אתה עושה במיליארד דולר? תחפש את התחושה הזאת. לא, אבל אני אומר, בהנחה שיש לך או את זה או את זה, מה אני בוחר, אז אין לך את התשובה. או זה או מה. עכשיו אומרים לי, אתה רוצה את המצב התודעתי שלך של היום או שלפני איקס שנים? עכשיו אני אסביר משהו. כל מה שאני אענה ידפוק אותי. למה? אם אני אגיד, אני רוצה את המצב הקודם, זאת אומרת שרע לי היום. אם אני אגיד שלא אכפת לי... אבל זה לא מתאים בשם. אבל עוד לא שמתי לדבר. אם אני אגיד, בסדר, נתן לביתים, בסדר? שום דבר המחיר. לא, אני אגיד לך למה, כי זאת אומרת, רע לי. אבל אם אתה חושב שכל מצב הוא טוב כרגע... רגע, תקשיב, שכח. אני עברתי תהליך, מציע לך לעבור אותו. עכשיו השאלה הפשוטה היא, אחרי שאני עברתי את התהליך, האם אני ממליץ לך לעבור אותו, כן או לא? או במילים אחרות, האם אני שמח מכך שעברתי אותו, כן או לא? אז עובד ככה, אם אני אגיד לך שאני לא ממליץ לך לעבור אותו, זאת אומרת שרע לי היום. אם אני אגיד לך שזה לא משנה אם אתה עובר אותו או לא, אז מה יצא לי מזה שעברתי אותו? ואם אני אגיד לך, עכשיו יש פה קטע אחר, אני אגיד לך, לא, ברור, ברור, אני ממליץ לך, תעשה אותו, זה בעצם אומר שאני אומלל. למה זה אומר שאני אומלל? כי זה אומר שאני, זה אומר שאני חושב שפעם היה רע. אז זה אומר שעוד לא סיימת את התהליך. כי אם אתה מצליח לזכור מה היה פעם, ואתה זוכר מה היה פעם, כעובדה שאתה מציג, תראה, אם אני אומר זה ביחס לזה, זאת אומרת שאני מצליח לחוות גם את זה.
ואם אני אומר, אתה חייב להגיע לפה, פירושו שאני חושב שזה ממש רע. אז מה עשינו? תבין, לכן לא משנה מה אני אענה לך, זה בעייתי. זה לא פוגע בך? אתה הבנת? זה לא פוגע בך שאתה מלמד אותם? פוגע בי. כי אתה כל הזמן... זה תמיד גם וגם, עוד לא הבנת את זה. אין לי מושג מה אתה שואל, זה תמיד גם וגם. ככה זה עובד. אל תתאמץ יותר מדי. לא יודע מה אתה שואל, גם זה וגם. טוב, מה אתה הבנת? אתה הבנת? כן. מה הבנת? שכל מה שאתה תענה לתשובה, האם נשאר במצב התודעתי עכשיו או הקודם, זה דופק אותך. למה זה דופק אותך? כי אם אתה אומר שאתה מעדיף את המצב התודעתי הקודם, זה מה שעדיין שעשית היא לחינם, כי אתה מעדיף את הקודם. לא, לא לחינם. היא לגרוע. אם אתה אומר שזה לא משנה ככה או ככה, אז מה לחינם? יש לי מה להתאמץ. אז הדרך היא לחינם. אם אתה אומר שהדרך הזאת היא טובה, אז זה מה שאתה מעדיף. את הדבר הזה, ואתה מפחד מהדבר ההוא. אבל זה לא רק מפחד, זה הרבה יותר גרוע. כי אם אתה מבין את ההבדל בין זה לזה, זה אומר שאתה גם חווה את הקודם. אם אתה גם חווה את הקודם, זה אומר שאתה עדיין סובל. אם אתה אומר, אם אתה מסוגל להגיד קודם ואז, עכשיו קודם ואחר כך... בחוויה? בחוויה. אם מישהו אומר, תקשיב, קודם היה... קודם כל, אם אני מסוגל להסביר לך לפני ואחרי, זאת אומרת שאני חווה הבדל בין לפני לאחרי. אם אני חווה הבדל מלפני לאחרי, זאת אומרת שגם כרגע אני חווה קצת את הלפני. אז אם אני חווה קצת את הלפני, ואני אומר שהוא רע, זאת אומרת שאני מרגיש גם קצת רע. אז אתה לא יכול לחוות את הלפני? אני חווה את הלפני. ואם אני לא יכול לחוות את הלפני, אז זה לא נתן לי שום דבר. כי אז אני לא יודע שטוב לי. ואני עושה... את מה זה? כן. כי אני לא יכול לחוות את הלפני, אז מה זה נתן לי? אז נהייתי באחד, ואני לא יודע שטוב לי. טוב לי בלי לדעת שטוב לי. תמיד צריך לחוות את הלפני, אבל אתה חווה את הלפני, לא שרה. רגע, ולכן, אם בא מורה רוחני, שאומר, אתה חייב, תוותר על הכל. ודרך כלל אני גם יכול לספר לך. תראה, זה תלוי תמיד מאיזה צד מסתכלים על זה. כי מבית מסוים, אתה אומר, קשור אותו לעץ, תעלל בו, יבין, לא יודע מה, מאיזה צד שאתה רוצה. כאילו, אפשר להגיד, זה כל כך טוב. אבל מצד שני, אם מישהו אומר לך, אתה חייב, אין טוב מזה, זה, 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 והוא מביא, הוא מביא מה הוא אומר. אתה אומר לו, אתה מביא מה אתה מדבר? ברור שאני מביא מה אני מדבר. רגע, ומה היה קודם? וקודם זה הרע, וזה וזה. שום, אנחנו עוד לא יודעים שזה אחד. כי אם זה אחד, מה הוא מספר לך זה יותר טוב מזה? אם זה אחד, זה משימה לרוץ. אם זה יותר גרוע, גם משימה לרוץ. בקיצור, מה המסקנה? אחד. באמת? לא, מה שרצית להגיד לך להוסיף, גם אם תשתוק, זה לא יהיה מספיק טוב. לא משנה מה תעשה. זה לא מלכם. ולכן, גם לא משנה מה תעשה. לכן, השמות, נראה את זה שאני מבין. נניח. מה נהיית אצל רבי נחמן? התחלת להגיד את כל הזה וזה, אבל אמרת בסוף גיליתי אצל רבי נחמן משהו, לא מוכן. הוא אמר, הוא הציב רף חדש למילה אמת. הוא אמר, אתה צריך אמת אמיתית, הוא אמר, אתה צריך להיות אמיתי, אבל שתהיה לך אמת אמיתית, ושהאמת תהיה נקייה, צלולה וברה, ללא שום דופי. כאילו, לא סתם אמת. צריך לחפש איזה אמת כזאת, שאין עוד אמת נוספת בלעדיה. משהו בטוטליות, ב-100%, בקיצון, משהו ב-100%. כאילו, מה שהיה אצלו בטקסטים שלו זה את ה-100%. לא היה זה בעוד טקסטים. כאילו, אמת, שקר, יותר אמת, פחות אמת, קצת אמת, תשאל, אל תשאל. זה לא היה עד הסוף, בלי שום צד, בלי שום אופציה, בלי שום דבר, כאילו, מוחלט, טוטלי. אבל מה הדרך שהוא הסביר? מה הדרך שהוא מסביר? הוא הסביר דרך אחת. הוא אמר, הוא גם לא הסביר דרך, אבל הוא אמר כזה, הוא אמר, תצמד לאמת, ואם תבין את כל מה שאתה יכול להבין, תקבל שכל חדש. זה מה שהוא אמר. זה הדרך. הוא לא אמר, מה? זה עצמו דרך. נכון, אבל מה להבין? איך להבין? מה לשאול? מה לענות? איך לדעת אם זה נכון? זה לא כאילו, אולי הוא לא עושה. אני לא מבין אותו. כאילו, מה הוא אמר? לא הבנתי מה. אני ידעתי שאני רוצה שלמות. אוקיי, מה רבי נחמן הציע לעשות? הוא לא אמר, מה הוא אמר? הוא אמר, תקשיב, תחפש את האמת. אין לי מושג על איזה אמת הוא דיבר, אין לי מושג כזה קשור לשלמות, מה זה נותן, איך אני אבדוק, לא יודע. אבל תחפש את האמת, תוודא גם כן, בצורה כלשהי, שתהיה האמת אמיתית, נקרא צלולה וברה ללא שום דופי. אוקיי? והוא גם אמר, תקשיב, ואם אתה תבין את כל, אם בן אדם מבין את כל מה שהוא יכול להבין, אז הוא מקבל שכל חדש, ואז הוא מבין את מה שהוא לא יכול להבין, ואז הכל מסתדר לו. זה מה שהוא אמר, זה מה שהשני משפטים האלה הובילו אותי קדימה. אמרתי, ישבתי עם עצמי, אמרתי, עכשיו אני עובר מחשבה, מנסה להבין אם זה אמת או לא אמת, לא יודע כלום. קיר, יש קיר, אין קיר, לא יודע, חייב להיות סגור על זה.
לא יודע, שאני חייב פעם אחת תמיד להחליט, יש או אין. אחר כך גיליתי שזה לא משנה אם יש קיר או אין קיר, אני בכלל קיים. אוקיי, קיים או לא קיים, חייב להיות סגור על הנושא הזה. תבין? בא אחר, אתה חופר, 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 עד שאתה לא יודע כלום. מה זה? שום שאלה. עכשיו תגיד, הנה עוד אמרו, אז אמרו. לא משנה, עוד פעם אפשר להיכנס לרזולוציות, לדקויות, כאילו קיצרתי לך בבת אחת איזה תהליך מתמשך. עכשיו, מי שאין לו שכל להפוך דברים פשוטים, איך הוא יפוך את הדברים הגדולים? זה פשוט היה כשהמחשבה עוברת לך בראש, לא משנה איזה מחשבה, אתה חייב לראות אותה מנקודת מבט מוחלטת. זה משהו, אתה מבין? זה כאילו, כי אתה נגיד בא לך מחשבה, אתה זורם איתה. אתה חושב שאתה אלוהים, אתה זורם איתה. תראי, הפכתי את זה, הפכתי את זה. זה היתרון בגלל שאתה זורם איתה. אבל הוא אומר, לא, אל תזרום איתה, אתה לא אלוהים. אתה עכשיו צריך לבדוק מה אלוהים חושב. מבחינה מוחלטת מה זה אומר. הבנו? שאלות על הנושא הזה? תני סיכום שלך. מבולבלים? כן. הבנתם? מה הבנתם? לא הבנתם. נו? מה שאני חווה, כאילו, הייתי בהרבה דרכים אחרות, וכל הדרכים כאילו הובילו לצד אחד, תעשי כך וכך, ואז תגיע למקום מסוים. ומה שלי קרה אצל שבאתי לגיד, כאילו, כל השאלות האלה, הם פירקו לי את הדברים. אני פשוט לא, הגעתי תמיד ללא יודעת. מה שניסיתי לברר, אני לא יודעת, ואז מרוב שאתה לא יודע, שאני, מה שלי קרה. כאילו, כבר לא אמנתי בכלום, כבר לא יכולתי לאחוז, כן זה נכון או זה לא נכון. לא הייתה לי כבר דעה מוגדרת להגיד, זה ככה וזה ככה. ואז כאילו, פתאום, הכל כאילו, הכל מתרחב, כאילו, הפרספקטיבות... עכשיו, היא בהתחלה הייתה לטראומה מאוד רצינית, כי כל פעם שהיא ניסתה להבין, הפכנו לה את זה. היא באה לקטע כזה, כל פעם אומרת, הנה, הבנתי, הבנתי. לא נכון, ההפך, ההפך, זה מדכא. מה, אני כבר רוצה להבין משהו, רוצה כבר לסמן וי. לא, אני לא אתן לך לסמן, מה זה? נרוס לך את הוי. כאילו, בלי שכל בכלל. לא, זה לא בלי שכל, זה שכל אחר. לא, זה כאילו לבטל את התפיסות. אני שוכנעתי, החיפוש האמת... הצליח... רגע, רגע, אני רוצה לחדד, אני רוצה לחדד בשביל לעשות את ההבדלים, בסדר? כי צריך נפרדות, אנחנו בנפרדות. אני רוצה לחדד, אני, התהליך שלי, הצליח לגרום לי להשתכנע בשני דברים הפוכים. זה לא שבסוף לא ידעתי כלום, אבל בסוף אני קיים או לא קיים, לא יודע. הנה, לא, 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 לא. זה לא פשטני כמו שזה נראה. אני חקרתי את הנושא, ובסוף השתכנעתי ב-100% שאני קיים, והשתכנעתי ב-100% שאני לא קיים. השתכנעתי ב-100% על כל דבר שהוא קיים, על כל דבר שהוא לא קיים. כאילו הייתי בטוח ב-100% שאני קיים, ובטוח ב-100% שאני לא קיים. ואז זה העביר אותי לחוות קיום אחרת. תבין? זה לא, טוב, תחקור מי אתה, תראה שאין לזה דמות, אין לזה צורה, אין לזה, אתה כלום, או השתחררת. קשקוש, בסדר? זה השיטות, שפשוט לא יודעים שזה ישות, שבלי מקום בזמן עדיין קיימת. אין לו צורה חומרית, אז אומרים, הוא לא קיים. לא, לא, הוא קיים, רק אין לו צורה חומרית שאתה לא יכול לראות את הדרך החושים. אבל אני מדבר על משהו אחר. אני מדבר שזה מה שהוא עכשיו שומע בווידאו הארוך. זה המצא של סוד הצמצום. מה שעשה לי את הטרנספורמציה בסוף, מה היה הדבר שהוא הפך לי את המנגנון, המנגנון עצמו של השכל שכנע אותי בשני דברים הפוכים. שכנע אותי מעל לכל ספק, ללא כל ספק, לא מעל הכל ספק, ללא כל ספק שוכנעתי בשני דברים הפוכים. 100% הייתי בטוח שזה יש, 100% הייתי בטוח שזה אין. כאילו בלי אפילו ספק אחד או יש. על הכל. על השורש, על הראשון, על משהו, לא משנה. הייתי ללא, אפילו לא יכולתי לחשוב שאין, חשבתי רק יש, אבל לא יכולתי לחשוב שיש, חשבתי שרק אין. זה היה כזה, זה כאילו כמו מכת ברק כזאת, צ'ק. זהו, עכשיו שניהם נכונים. עכשיו כל המוח שלך משתנה. עכשיו אתה כבר על שניהם, אתה בו זמנית, אתה מבין? כאילו, אני מחדד את זה עוד פעם, זה לא סתם לא ידעתי, אוקיי? לא ידעתי, לא, לא, זה משהו אחד, זה תהליך. מה זה? אפשר להגיד, טוב, הוא שאל מי הוא, לא, לא מצא מי הוא, לא מצא את התשובה, אמר לא יודע. לא, זה לא, לא רוצים. אני מסביר שיש פה תהליך שכלי, שכלי. שהוא בעצם רגשי, כי בעצם השכל זה מתבונן במה שאתה מרגיש, כי את הקיום אתה מרגיש, והשכל הוא הרגש, שכל ורגש זה אותו דבר בכלל. זה הסברנו פעם, אבל הראינו שבתהליך השכלי, אתה בסוף מגיע לשתי פרספקטיבות הפוכות.
ואז אתה, יש לך בעצם את הכאב ראש הכי גדול, את הטראומה הכי גדולה, את הסחרחורת הכי גדולה, אוקיי? אבל כשזה, אתה הולך עד הסוף שלו, אז בעצם אתה, זה כמו פתאום גילית משהו חדש. כי בעצם גילית שזה גם ככה וגם ככה. עכשיו גם היא גילתה את זה, אבל השאלה בעוצמות. היא גילתה את זה על מלא דברים, ומלא אנשים גילו את זה על מלא דברים. גם אני בדרך גיליתי את זה על מלא דברים, אבל בסוף גיליתי את זה על הכל. זאת אומרת, היא נגיד עכשיו יכולה לספר לך 1,000 חוויות שלה, 100,000 חוויות שלה שזה גם וגם, שהיא גילתה שזה גם וגם. אבל אצלי זה היה בחוויה, זה כאילו כמו תעשה קונטרול A, רגע, רגע, אבל זה לא רק קונטרול A, זה כאילו אתה עושה קונטרול A כמה פעמים, זה בטוח שזה בטוח A. זה קונטרול A, אבל אתה מוודא שזה באמת הכל. ועכשיו זה והיפוכו. מבינה? כאילו יש מלא חוויות חוויתה שזה גם וגם. יש את הכל חוויתה שזה גם וגם. במכה אחת. כל מה שישנו, כל מה שאיננו, בו זמנית חוויתה אותו כאחד. גם כי יש וגם כי אין, את שניהם. עוד פעם, זה תהליך שכלי. זו רבה שמוביל אותך לנקודת מבט שכלית, היא כבר לא בדיוק שכלית, כי היא כבר לא נחשבת לשכלית, שבו אתה משתכנע ב-100% בשני דברים הפוכים. 100% טוטלי בשני דברים הפוכים, די לא 100% טוטלי, השתכנעת בזה שיש בהם זה אחד. אבל את הבנת מה את ההבדל? את הבנת מה אני מנסה לדבר על עצמי? לא, לא, אני מסביר לך, אבל אני מסביר לך במה זה מתבטא. יש מלא דברים בחיים שזה גם וגם, ויש... היה לי רגע מכונן שבו כל מה שהיה, כל מה שיהיה, כל מה שיכול להיות, כל מה שאולי יהיה, כל מה שחשבתי עליו, כל מה שהרגשתי, ברגע אחד זה ההוא והיפוכו בו זמנית. ומאותו רגע לעולם לא התחדש לי יותר דבר והיפוכו. שזה גם כן אינדיקציה, שמאותו רגע אתה לא מתלהב יותר מזה שזה דבר והיפוכו. בסדר, הבנו שזה דבר והיפוכו. כאילו אם נגיד פתאום עכשיו נגיד יחב לך גב, ופתאום אתה צריך לסמוך מזה. תתלהבי מזה שאת עצמך מזה? גם וגם, נכון? אני לא שומעת, אבל אם אתה כבר יותר לא מתלהב מזה שגילית שזה אחד, סימן שקודם גילית שזה אחד. בצד שני, זה לא כל כך נכון. אתה כבר מתלהב מזה שזה אחד. גם בזה שדבר לפורו. אני אבל אומר עוד פעם, זה היה כאילו רגע מכונן, שבו זה הכל כולל הכל. זה לא קטנים. בדיוק, בדיוק. אתה משתכנע ב-100% שזה יש, משתכנע ב-100% שזה אין, זה גם צריך להבין מה זה אין בכלל. קודם כל צריך להבין מה זה אין. קודם כל צריך להבין מה זה אין. לי מאוד קשה להבין מה זה אין. נכון, כי זה אין, איך תבין? אין לך עוד. נגיד שאת אומרת דבר מהיפוכו, אני אלך קצת רחוק. נגיד אני יכול פעם שלא הייתי יכול להבין את זה, אני היום יכול להבין ב-100% שהמתנחלים צודקים, וב-100% שהפלסטינים צודקים. לדוגמה, כן? אוקיי. אבל ככל שזה מתקרב אליי... אבל אגב, זה שאתה אומר, זה גם... אתה מבין גם במה אחוז שהשחלים טועים. ברור, אני אומר לך שהם צודקים. אני יכול גם להבין... אבל אני מתכוון שמהיבטים מסוימים הם צודקים? זה לא מאותו היבט בדיוק. זהו, עכשיו אני יכול להבין גם שהיהדות בעבדים מסוימים צודקת לחלוטין וגם טועה לחלוטין. אבל ככל שזה מתקרב אליי עצמי, אתה אומר להבין לגמרי שאני קיים ולגמרי שאני קיים. אני לא מצליח להבין שגם תרגיש שיש פה. שגם תרגיש שיש פה רגל, ושגם לא תרגיש שיש פה רגל. זה אני לא מצליח, כאילו, ברמה... זה נשמע לא הגיוני בכלל. נכון? כי זה לא נכון. פעם גם זה ששניהם צודקים היה נשמע לא הגיוני, אבל היום נהיר לי לגמרי ששניהם צודקים לגמרי, ב-100%, כאילו. בוא לא נעשה שיחה חדשה עכשיו. אוקיי. כי זה עוד פעם אפשר להיכנס להפנימה. הבנו את הסיפור? כן, אני רוצה לדבר. ראיתי סרט שנקרא אמת מפרידה, זה ההתחממות הגלובלית. ראיתי ב-100% בטוח שהאדם הוא זה שגורם להתחממות הגלובלית, ואז ראיתי סרט אחר, איזה שבוע אחרי זה, משהו שורר. סרט ההיפוך שלו. ההיפוך שלו, והשתכנתי ב-100% שההיפוך שלו. באמת. עכשיו אני רוצה לתת לכם המלצת צפייה. יש מלא המלצות צפייה, אני אתן לכם עוד אחת. יש ערוץ שהוא די משמים, שקוראים לערוץ הכנסת. ערוץ הכנסת זה ערוץ שלפעמים הוא מאוד מעניין. למה? יש מלא היפוכים. קודם כל זה מלא שקרים, אתה רואה כולם משקרים את כולם. הוא משקר את ההוא בזה, הוא משקר את ההוא בזה, והם לא קודם, שני משקרים את הצד. פשוט תגידו את האמת, נכון, אתה גם צודק, וגם צודק. אבל אז כבר לא יהיה מי יותר טוב ממי, אז... אבל מה שיפה בכנסת, שאחד אומר משהו, אתה לא אומר את ההיפוך. לא, זה יפה,
לא, זה יפה, אחד אומר לו... אחד אומר לו, ככה וככה וככה, לא נכון, הפוך, לא נכון, הפוך, לא נכון, הפוך. כל הרעיון שלהם זה לריב אחד עם השני, אתה מבין? כאילו אחד אומר, ככה, לא, בדיוק הפוך. כאילו מוצא לו מתחת... רגע, הוא מוצא לו מתחת לקש להוכיח שהוא טועה ושהוא צודק. הוא אומר, לא, אני עכשיו מוכיח לך שאתה צודק שאני טועה. כל ההיפוכים, שזה יפה, אתה כאילו רואה, הנה, אתה בטוח שאתה, נגיד לדוגמה, נגיד, הרופאים, נגיד, בעד או נגד. עכשיו, אתה אומר, בעד. הנה, יבוא מישהו, הוא אומר, שכנע אותי שנגד. הנה, שכנע אותי שבעד, שכנע אותי. עכשיו, על אותו סיבה, הוא שכנע אותך, בעד, שכנע אותך, בסוף, מה? שווה. עכשיו, אם יש להם את האינטרס של עצמם. אבל בעיקרון, כשאתה צופה בזה, זה גם מחדד לך את המחשב. זה הרי בעולם. יש תחרות על זה. נכון, נכון. בעולם שלנו... אבל זה די מוחשי, כי זה על תהליכים ממשיים. כי הוא מאוד מעריכים בן אדם שיש לו דעה, נחרצת, יש לו עמוד שדרה, יודע מה הוא רוצה. נכון, נכון. אתה מבין, כאילו... אם מישהו יודע שהוא לא רוצה שום דבר, והוא בטוח בזה. כן, זה גם דעה נחרצת. זה גם דעה, דעתי נחרצת, שני דברים צודקים. כן. אני מבולבל, אני נחרץ מאוד בבלבול. טוב, בוא נסיים באיזו בדיחה. אז בקיצור, היו את המתנגדים והחסידים. היה תנועת החסידות והיה את המתנגדים. אז היה אחד, עכשיו המתנגדים שנו את החסידים, החסידים שנו את המתנגדים. שאלו אחד, מה אתה אומר? הוא אמר, אני אומר ששניהם צודקים. כאילו, אני נגד שניהם בעצם. אני מה שהם אומרים שהם רעים, אני מסכים, מה שהם אומרים שהם רעים, גם זה אני מסכים. בקיצור, אני נגד שניהם. ואת שניהם? לא, הוא התכוון שהוא אומר, אני אומר ששניהם צודקים. דיינו, אני לא קשור לו לזה ולא לזה. ו? מי רוצה לתת סיכום? מה זה חסידות? אז אני בא לי לתת עוד סיכום. אני רוצה לחדד את המקום של הלא יודע. הלא יודע זה לא לא יודע. אני לא יודע, איך קוראים לך? לא יודע, לא לא. זה כמו נגיד מישהו אמר לי, זה כמו חידון זן. איך נשמעת מחיית צליל של מחיית כף יד אחת? לא יודע. או, הנה הבנתי שזה כלום. לא, זה קשקוש. אני מדבר על לא יודע אחר. אני מדבר על מצב שבו אתה יודע... רגע, אני אתן לך את ההיפוך. ויודע את ההיפוך. בואי תן לי את ההיפוך תכף. אני לא רוצה היפוכים. אז זהו, אני חושב על הזרדות, בלי היפוכים. עם היפוכים אנחנו לא יכולים לדבר, הוא גם עם היפוכים, אי אפשר לדבר. תקשיב, אני מסביר עוד פעם, זה לא לא יודע איך נראו פניך לפני שנולדת. כלום, זה אני כלום. כל מיני קשקושים כאלה, כן? זה שכל מאוד קטן. זה בסך הכל מנסים להסביר לך שאתה זה לא הגוף, אתה זה תודעה. אבל אתה עדיין קיים כתודעה, זה לא משהו, זה לא נתן הרבה הדבר הזה. ועכשיו אפשר לפתוח את הסשן שלם, כי כל דבר שישנו הוא מצומצם, גם אם אין לו צורה, גם אם אתה לא יודע איך הוא נראה, הוא עדיין קיים. הם כאילו חושבים, אם תצליח לחוות שאתה לא, מה זה הלא קיים שלהם? הלא קיים שלהם פירושו אני לא ממשי. אבל גם לא ממשי זה קיים. זה שכל כל כך קטן, כאילו... עכשיו, למה הם לא מבינים את זה? כי הם עוד להגיעו למה שהם עצמם אומרים. אם בן אדם יתרגל את הדרך הבודהיסטית או איזה דרך שזה לא תהיה, והוא יצליח לחוות ב-100% שהוא, זה משהו לא ממשי, שהוא יגיד, הנה, הקעתי להערה, אבל אם הוא יהיה מספיק גם בהערה, אז הוא תגיד, רגע, וגם הלא ממשי הזה גם הוא ממשי, ועדיין יש בו חיסרון, וגם אותו אני לא רוצה. ואז הוא לא ידע איך להיפטר ממנו. ואז אני אפנה למה שאני מסביר. כי מה שאני מנסה להגיד, כל הדברים האלה של הלא יודע, של הכלום, אצלהם הכלום הוא עדיין משהו. אני אדבר, ואני מדבר לא רק על הכלום שלפני הלא ממשי, גם תיקח את היש ממשי, יש הלא ממשי, יש מה שלפניו, יש מה שלפניו בצירוף לכולם ביחד. ויש עוד אחר כך עוד סיבובים. יש לי שאלה לגבי הלא. רגע שנייה. לגבי הלא יודע. רגע שנייה, אבל הלא יודע שאני מדבר עליו, זה המקום שאני יודע שזה ככה, אני יודע שזה ככה בו זמני. זה לא מתוך את זה סתם טוב, הוא לא יודע זה, אז הוא... אם אתה באמת לא יודע, אין מי שירון, אז לא יודע. עוד פעם, אם... אם אתה באמת רק לא יודע, יש לך מלא שאלות. נכון. נכון? אם אתה באמת רק לא יודע, אז יש מלא שאלות. לא, מה שאתה רוצה לשאול זה מתוך זה שאתה רק לא יודע. אבל לא יודע אמיתי זה לא רק לא יודע. זה גם לא יודע וגם. לפעמים אני כאילו נמצא, אני לא... כשאתה מוציא את השאלה מהפה, תשימו, ואתה מגדיר קונטרסט, שאתה מוציא שאלה מהפה. אתה עכשיו בא לשאול שאלה? השאלה נובעת מניגוד. אתה אומר, אתה מגדיר משהו, ואז הוא אומר, הוא לא מכיל את השני. אבל האחדות היא לא מוגדרת. אם זה רק, אז זה לא גם, נכון. אבל אני מדבר על רק המקום שהוא גם וגם. אני הבנתי את זה. זה העניין, אבל אני אומר, כשבן אדם לא יודע באמת.
אם הוא רק לא יודע, אני מסכים איתך. הבנתי אותך. טוב, אז לפחות מישהו אחד חושב שהוא הבין. לא, אני חושב, לא, אני חושב, אני חושב. הבנת, יפה. אז נמשיך.